אנחנו בסביבה חדשה לגמרי, אנחנו לא חוזרים למלחמה, אם תהיה ממש מלחמה, היא תהיה חדשה לגמרי. ונברך את הזוכה המאושרת בגביע העולמי. בעצם שתי זוכות, ולא, אני לא מתכוון לספרד, אלא לקלשי ופולימרקט, שני אתרי ההימורים, שתי בורסות התחזית, שראו לא פחות מ-45 מיליארד דולר של הימורים על משחקי הגביע העולמי. חלק גדול מהמהמרים, מהמרים בפעם הראשונה. ילד בן 24 בלי ניסיון פיננסי מנהל 20 מיליארד דולר. מאז הקמתה הקרן עושה תשואה של 1,000% בשנתיים. מתחילת השנה 270%. אתה רוצה לדעת מה הוא מחזיק? הוא כאילו מזהה את הדור הבא של תשתיות המחשוב. אז הוא שורט השמות שאנחנו מכירים, ולונג השמות שאנחנו לא מכירים. זיהוי הזדמנויות וחרבו דרבו על ההזדמנות. אנחנו מסתכלים על עולם חדש, זה לא יהיה אותו עולם. אז מה יונתן, מה שלומך? בסדר, אני שלחתי את ליאם עכשיו פעם ראשונה בלעדיי לתחרות עם מאמנת. איפה, בארץ? לא, בבריסל, אחי. או. והוא חמוד. נראה איך זה ילך לו. כן, הוא קטנצ'יק, בן 12, בוא נראה, אני מקווה שלא עשינו טעות. כשאנחנו היינו ילדים, כן. אז לא היה בכלל טלפון. אז אם הייתה טעות, כן. זה היה לה משקל. פה בסדר, הוא מרחק וידאו כל הווי, אתה יכול להרגיע אותו. אתה זוכר שהגיעו הטלפונים האלחוטיים, שהיה אנטנה כזאת של פנסוניק? אתה זוכר? זאת הייתה שאיפת חיי. אז לא היה לי כזה. אז ההורים שלי קנו כזה בשלב מאוד מאוחר באירוע, ואני החלטתי שאני הולך לחבר. כן, שאני הולך לחבר עם זה. שאני אוכל להמשיך לדבר בטלפון. כי לא ידעתי מה זה טווחים וזה. עכשיו אני הולך וזה. אחרי זה, וואלה, נגיד 600-700 מטר, שזה כאילו לילד קטן זה נראה מלא. זה מתחיל לצפצף לי, כי זה מחפש את הבייס, זה מחפש את ההום סטיישן שלו. ואני לא יודע מה לעשות עם עצמי, כי כאילו זה היה כזה בקטע של להראות לחבר, אתה מבין מה אני אומר? ואני אומר, מה אני אעשה עכשיו? זה לא מפסיק לצפצף וזה, אני לא יכול לעשות... אחי, תקשיב איזה קטעים, נכנסתי לבית של מישהו, כאילו דפקתי בדלת וזה, ביקשתי להשתמש בטלפון, הייתי לדעתי בן 9 או 10, צלצלתי הביתה מלחץ של כאילו, וואו, עשיתי משהו לא טוב, וכאילו עכשיו יתפסו אותי, ומה לעשות? אח שלי ענה לי, עד היום הוא צוחק עלי על זה, ואמר לי, מה עשית? אתה יודע, עשה לי מזה כזה, כאילו, הסתלבט עליי. הרסת את הטלפון? כן, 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 מה? אבא יכעס. אני אראה לך מה זה, וזה וזה וזה. קיצור, עלה על אופניים, בא לקחת את זה ממני וחזר הביתה והסתלבט עליי. עד היום הוא צוחק עליי שחזיתי את הטלפון הסלולרי. זה מה שרציתי להגיד, אני ציפיתי שסוף הסיפור היה, אמרתי, וואלה, לא יכול להיות שטלפון לא יעבוד במרחק של 700 מטר, ואמרתי, מה עושים? אז אמרתי, רגע, אולי נעלה ל-lower orbit לוויין, ונשים אנטנות ונרשת את כל כדור הארץ, זה יכול לעבוד. בדיוק. שמח שהצלחת לכבות שריפות עם ילדים. האמת שאיחרת רק ב6 דקות, וכידוע לך, 7 דקות זה מתקלי, אתה בסדר גמור. אפילו התקנתי תוך כדי. ואפילו התקנת. אז בוקר טוב לכם, המאזינים, ברוכים הבאים לפודקאסט האהוב שלנו, שולחן 4, הפודקאסט שעוסק בעניינים ברומו של עולם, הפודקאסט שבו יונתן אדירי רעי, ואנוכי גילי בימן, מדברים על דברים שחצו לנו את הרדאר, את המסך, את התודעה, ושמחים כל כך לשתף את זה איתכם. בזמן שאתם מאזינים לפרק הזה, היום הוא יום שישי, הפרק הוא פרק 65, והתאריך הוא 24 ביולי. אז אני חושב שיש לנו דוקט נחמד, אקלקטי. היום לשם שינוי, אני לא בטוח שיש מכנה משותף, אז יש לנו עד סוף הפודקאסט לגלות. למצוא איזה מכנה משותף. אני לא בטוח שזה, אולי יש נגיעות. אבל נתחיל כהרגלנו, יונתן, נספר על מה אנחנו הולכים לדבר היום, נשאל קצת מה הולך בשכונה, ניתן חסות ונמשיך לתוך הדוקט. נתחיל היום במבט ליבשת אירופה. אתה יודע, כבר הרבה שנים שכולנו חווים את הביקורת הגוברת, את הקריאות להחרמות, את ההתבטאויות הכמעט אלימות נגד ישראל. בעצם כבר 20-30 שנה שישראל מנסה להסביר לאירופה למה אנחנו בונים חומות, אך ללא הועיל. אבל אולי ללא הועיל עד עכשיו,
כי בשנה הקרובה התקיימו בחירות בכמה ממדינות המפתח באירופה, ובשש מהן מפלגות ימין נמצאות בעמדת כוח משמעותית, בחלקן אפילו בעמדה להוביל את הממשלה הבאה. ומה שמשותף למפלגות האלה, זו האמירה שרגע, אולי בעצם הישראלים יודעים מה הם עושים, אז בואו נדון בזה, האם יכול להיות שאירופה תהיה הבסטי החדשה שלנו? נדבר על זה. נמשיך יונתן ונברך את הזוכה המאושרת בגביע העולמי. בעצם שתי זוכות, ולא, אני לא מתכוון לספרד, ואפילו לא לארגנטינה, אלא לקלשי ופולי מרקט, שני אתרי ההימורים, שתי בורסות התחזית, שראו לא פחות מ-45 מיליארד דולר של הימורים על משחקי הגביע העולמי, חלק גדול מהמאמרים, מאמרים בפעם הראשונה. נדבר על איך מה שהתחיל כזכות הדמוקרטית של אזרחים, להיות חשופים לסקרים אמיתיים, הפך כמובן לבורסת הימורי ספורט. והתחזיות הפוליטיות, כן, זה עדיין קיים, אבל זה כבר פחות מ-20% מהפלטפורמה. ואם אנחנו כבר בענייני ניהול סיכונים, בוא נדבר על משהו קרוב אלינו, קרוב הביתה, מעניין, אולי קצת מדאיג. השנה בישראל גייסו הון פחות מחצי מכמות הסטארט-אפים שגייסו כאן לפני 10 שנים. הסכומים שגויסו היו גבוהים מאלה של שנים קודמות, כלומר פחות חברות מגייסות יותר כסף. מה זה אומר על תעשיית הסטארט-אפ שלנו? ובעיקר, מה זה אומר על תעשיית ההון סיכון בעולם? כי נראה שבזמן האחרון היא יותר מחבבת הון מאשר סיכון. ננתח קצת את הסיבות, גם מהצד של המשקיעים וגם של הצד היזמים. נסיים עם סיפור מרתק, הזוי, או שאולי מסוג הסיפורים שכדאי שנתחיל להתכונן אליהם. ליאופולד אשנברנר הוא בחור מבריק. הוא התקבל לקולומביה בגיל 15, הוא סיים את התואר שלו בכלכלה, מתמטיקה וסטטיסטיקה בגיל 21, והיה הסטודנט המצטיין של כל המחזור שלו. אחר כך גויס ל-OpenAI, פוטר מ-OpenAI, ומיד הקים קרן השקעות מבוססת AI, שעשתה עד היום 1000% תשואה בתוך פחות משנתיים. הוא בן 24 והוא מנהל 20 מיליארד דולר. אז נדבר על קרנות AI, והאם יש להם פוטנציאל לערער את היסודות שבעצם שוק ההון מבוסס עליהן. אז ליאופולד זה יופי, אבל מה יקרה אם לשוק ההון מחר יהיו עוד 1000 קרנות כמו הקרן של ליאופולד? אז נדבר על זה, ויונתן, אני מת לשמוע מה חדש בשכונה, כי כרגיל הרבה חדש, אבל בואו נספר למאזינים שלנו שהפרק הזה מוגש לכם בחסות קאבר. קאבר מפעילה שירות באתר ובאפליקציה, שמאפשר לכם לראות את כל הביטוחים שלכם במקום אחד. כמה חסכתם, כמה יהיה לכם בפנסיה, ובהרבה מקרים, וואלה, מאיפה יש לי 12,000 שקל בקרן מקפת לפרחח? כי השירות הזה, חברים, מבוסס על מידע שעל פי חוק חייב להיות מוצג באתר ממשלתי, שנקרא הר הביטוח, אבל על מי אנחנו עובדים? רובנו לא ניגשים, ואם ניגש, נראה את הביטוחים שלנו, שזו התקדמות. אבל קאבר מכיר מאות מוצרים ביטוחיים, כנראה שאת כולם, והם אומרים לכם, האם דמי הניהול שלכם גבוהים מן הממוצע, האם הפקדתם בקרן שהתשואות שלה מאכזבות, או שיש לכם ביטוח בריאות ב3 מקומות שונים. ומה שמתברר בתור בוננזה לא קטנה בשירות, זה שאם יש לכם שאלות ואתם רוצים להתייעץ, קאבר באמצעות אחד מסוכני הבית שלהם, ישמחו לעלות מולכם בזום, לפתוח את הביטוחים, לשאול מה המטרות שלכם, מה היכולות, ולהתאים לכם תיק ביטוח נכון. וכמו שציינו כאן, קאבר לא מנסה להחליף את סוכן הביטוח שלכם, השירות הזה לא עולה כסף, קאבר כן רוצים שתבדקו את הביטוחים שלכם, ומאמינים שמודעות מביאה להחלטות חכמות, וכשתחליטו לשנות מסלול או קרן פנסיה, קאבר יעבירו אתכם, ויקבלו עמלת סוכן מהחברה אליה עברתם. פשוט, שקוף ומתבקש. אז תשמעו, אנחנו בקשר עם החבר'ה בשיווק של קאבר, והחלטנו לעשות דבר נחמד, באמת מעניין. קאבר שואלים ומבקשים מכם דרכנו, אם יש לכם הצעות לשיפור או ייעול
או דברים נוספים שאתם חושבים שהם יכולים לעשות עבורכם, כתבו לנו ואנחנו נעביר להם באהבה. ומה שאתם מוזמנים לעשות זה לגשת לאתר cover.co.il או להוריד את האפליקציה, להירשם לשירות, להיכנס למודעות, כי אני שוב חושב, זה פשוט מתבקש. תודה לקאבר על החסות, תודה לכם על ההקשבה. יונתן, אומרים לנו להיות בסטנד ביי. תשמע, אני חושב שהדבר המרכזי ששווה לדבר עליו בהקשר של השכונה, זה האמירות הישראליות בשבועיים האחרונים, חזרה למלחמה או לא חזרה למלחמה. ואני חושב, סליחה על הניטפיקינג, על המשגה, אבל היא עוזרת לנו לחשוב, אנחנו לא חוזרים לאף מקום. תחשוב על המציאות ב-1 במרץ ועל המציאות היום. זה שתי מערכות שונות, זה כאילו עברו 90 יום, זה אותם איראן, סעודיה, כאילו אותם שחקנים. אבל זה ממש לא. זה מציאות חדשה לגמרי, אני אתן לך כמה פרמטרים ממש מ-24 שעות האחרונות. אחד, במרץ לא היה, סליחה, ריכוז סעודי של אוניות ביאנבו, בנמל. ישיבה, הם אפילו היום את הצינור, זה בין 5 ל-7 מיליון חביות ביום, זה אומר בין 10 ל-12 אוניות VLCC, VLCC זה המכליות הענק של בין 1 מיליון ל-2 מיליון חביות על אונייה אחת, כן? שעכשיו עוגנות להם שם, סיטינג דאקס, מחכות לטיל חוטי, שמאוד מאוד קל לראות אותו. זה לא היה לפני 3 חודשים, ובאמת החות'ים לפני יומיים החליטו לאכוף סגר ימי על סעודיה, 2 אוניות VLCC כבר הסתובבו וחזרו ליאנבו, אחת לפי ה-UKMTO, ממשרד ההגנה הבריטי, הופצצה הלילה, יש צילומים של הבוערת, אבל לא ברור אם זה אמיתי, וקלוט את זה, אם הם מנסות לצאת, אתה יכול להגיד, טוב, שיצאו מסואץ, שיתדלקו שם ויצאו מסואץ, אבל VLCC לא עובר בסואץ, פשוט פיזית, בגודל. אז הוא צריך, הוא כלוא, הם עכשיו כלואים, בין באב אל-מנדב לסואץ, הם צריכים להגיע לסואץ, לעצור, יש שם צינור גדול שמוציא את הדלקים ויוצא מאלכסנדריה, כאילו ישר לים התיכון. אז זה לא היה, זה כבר דבר ראשון. דבר שני, מחירי הנפט, אני רוצה להגיד פה משהו למאזינים שלנו שיכירו. בדרך כלל נכון להסתכל על מחיר הנפט הגולמי, ה-crude, ה-WTI, הברנט, זה מה שאנחנו כל הזמן רואים, נכון? מחיר הנפט עלה, ירד. בעולם רגיל נכון, אבל בעולם ש-50% מהזיקוק ברוסיה הלך בגלל התקיפות האוקראיניות בחודשיים האחרונים, כן? אז מרווח הזיקוק כבר יקר, אז אם בדרך כלל הפער בין מחיר crude למה שאנחנו קונים אחרי זיקוק, אחרי שילוחים, אחרי ביטוחים, אחרי אוניות וכן הלאה, הוא יחסית קטן, 12-14 דולר. תקשיב לזה גילי, מרווח, זה נקרא crack spread, הוא $65 היום, זאת אומרת, crude 80 ועוד 65, זה בעצם מחיר החבית. אז תראה גם איך דבר קשור בדבר, ברגע שהאוקראינים פירקו לרוסים את כושר הזיקוק, לשם הגענו, ה-FT מדווח הבוקר, Financial Times, שרוסיה קונה תזקיקים מהודו, שהיא מכרה לקרוד, זיקקו שם, ועכשיו היא קונה את התזקיקים חזרה, כי אין לה. לא אתמול, היום לפנות בוקר, נפגש מרקו רוביו עם סרגי לברוב, פעם ראשונה אחרי שנה, הרוסים מוכנים לדבר עם האמריקאים. אז אנחנו בזירה חדשה לגמרי, אני חושב אולי הנקודה האחרונה והמשמעותית, אני חושב שהאזור גם מבין שאמריקה לא אמינה עד הסוף. ובחודשיים האחרונים אמריקה הייתה צריכה לעשות הרבה תיקונים כדי להחזיר לעצמה את האמינות, וכמובן כרגיל האירוע הוא לא ישראל. תראה, עד עכשיו דיברתי על מלא אירועים, לא דיברתי על ישראל. אתמול הסעודים והאמירתים מוציאים הודעה משותפת, שמתחילים תהליך של קרבה, של איזשהו פיוס. סעודיה מקבלת אתמול מהאמריקאים מעגל גרעין שלם, הסכם גרעיני אמריקאי סעודי שאמור היה להיות חלק מהנורמליזציה עם ישראל, עכשיו הסעודים מקבלים אותו בלי נורמליזציה, וכמובן טורקיה וה-S400 וכל האירוע הזה של ה-F35 מלפני שבועיים. זאת אומרת, אנחנו בסביבה חדשה לגמרי, אנחנו לא חוזרים למלחמה, אם תהיה ממש מלחמה, היא תהיה חדשה לגמרי. בגלל הסיבות שאמרתי עכשיו, יש כמובן גם עוד סיבות, ותראה איזה שינוי ב-90 יום, אבל אנחנו עדיין אומרים, חוזרים ללחימה, כאילו שאנחנו פשוט ממשיכים מאיפה שהפסקנו. בגדול, אלה המחשבות שלי על המצב. ויש לי 2 שאלות. הראשונה, קשה לי, זה מתחבר למשהו שדיברנו בפודקאסט שעבר, על מדיניות ההרתעה של ישראל. יש לי תחושה, אני לא יודע על מה אני מבסס אותה, אבל שאיראן החליטה שהיא לא יורה על ישראל, ויכול להיות שהאיראנים אומרים לעצמם,
בסופו של דבר, שהאמריקאים תוקפים את התשתיות שלנו, זה דבר אחד, אבל הישראלים יודעים איפה אני גר. זאת אומרת, את הנזקים של חיסול כל המדענים וכל הצמרת וחמינאי עצמו, זה הישראלים עושים. יכול להיות שאיראן אומרת, שמה, זה לא שווה לי, בגלל שאולי באמת המוסד הישראלי והצבא הישראלי בנו איזושהי הרתעה, ואולי רק בהיקף מלחמה גדול, אוקיי, אם הולכים על כל הקופה, יכול להיות, כנראה שזה גם יגיע אלינו, אבל אני רוצה לחשוב שאולי זה המצב, יש איזה סימוכין לכאן או לכאן, כי יורים על ירדן ולא יורים עלינו. תראה, אני חושב שבאופן טבעי זה קצת דומה ל6 באוקטובר, שכל הזמן סיפרנו על עצמנו שחמאס מורתע, אז הוא היה מורתע, כי כושר ההיזק הישראלי בעזה היה מאוד גבוה, אבל האם הוא היה מורתע במובן העמוק? התשובה היא לא, ואני חושב שגם פה להביא את המושגים האלה לאיראן, זה אולי נכון אמפירית, במובן שאנחנו להזיק יותר, אבל אני אנסה לשקף לך את זה מפרספקטיבה אחרת. מה שקורה עכשיו, במדעי המדינה קוראים לזה דומיננטיות באסקלציה. מי ששולט זה מישהו יותר דומיננטי באסקלציה, מי שיש לו כמו עומק ספסל ב-NBA, כן? מי שיש לו ספסל יותר עמוק, זה מי שכנראה מנצח בסבב הקרוב. האיראנים כאילו מחדש את דומיננטיות האסקלציה שלהם. זה לא סוויץ' 0 או 1, או שהם תוקפים את ישראל, הם גילו שיש מלא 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 דרכים לעשות אסקלציה. לפגוע בכווית ובחריין, זה לא כמו לפגוע בסעודיה וקטר. למשל, לפגוע באמירויות, זה לא כמו לפגוע באוניות שחוצות את המצר. אז יש להם עכשיו ממש תפריט אסקלציה. נכון שישראל, פה אני מסכים איתך, היא לא מקום ראשון בתפריט האסקלציה, אבל זה הגיוני. למה שהיא תהיה? כי היא תענה... אז רוצה לומר תחשוב על זה כמו שאתה נכנס לחנות, אתה משלם על משהו ויוצא, אתה לא נכנס לחנות, משלם, דופק בוקס לקופאית ויוצא. כי זה לא היעד שלך, היעד שלך זה לשלם ולצאת. אם אתה יכול לבוא, להיכנס, לקחת ולצאת. אז למה לך להתחכך באלימות? אז אני חושב שהאיראנים הבינו את מדרגות ההסלמה, מנסים לייצר דומיננטיות בהסלמה, תחשוב על זה. אנחנו גם יודעים להגן על המטרות שלנו. הם יראו לפה מלא טילים, ובגדול לא עשו פה נזקים גדולים, כן. וטיל שפוגע בבחריין, או טיל שפוגע בכווית, ומפרק לה את ההתפלה, כמו שהם עשו לפני 4 ימים. אז דומיננטיות האסקלציה, היא התחנה הלפני האחרונה שלה, היא ישראל. מסכים איתך, אבל זה לא אומר שהם מורתעים. זה רק אומר שהם מנסים להשיג את המטרות שלהם, בלי להגיע לשלב האחרון באסקלציה, יש בזה הרבה היגיון. אגב, עוד מילה ששכחתי, הדאגות הישראליות מהאירוע הסעודי הגרעיני, הן כפולות. אחת, הלך מנוף אמריקאי, זה בוודאות נכון, חבל, כי המנוף הזה יכול לשרת אותנו בהקשרים בילטרליים ישראלים סעודים. הסעודים מאוד רצו את זה, והאמריקאים כל הזמן קרחו את זה בנורמליזציה עם ישראל, אבל באמת של זה, עוד פלוס מינוס שנה, במערב מצרים, הרוסים חונכים קור, שהם מפעילים ומביאים לו את האורניום של 4 ליבות, קור ענק רוסי במצרים, והקור שכמעט והותקף, זאת אומרת הותקף, אבל לא פגעו בו, בליבת הקור, בברקה, באיחוד האמירויות, הוא קור קוריאני, ששולטים בו גם במעגל הדלק, אז גם על אדמת אבו דאבי, יש מעגל דלק סגור למטרות אנרגיה, זאת אומרת, זה לא הזוי, אבל המנוף הזה כנראה הלך לאיבוד, וזה חבל, זה אירוע לא קטן. אבל רגע, מי שמפעיל את הקור הזה הוא אמריקאים, אני לא יודע אם זה חבל, אם תשאל אותי, וואלה, תיתנו לכולם קורים בחינם, תנו להם להיות תלויים בחשמל, שהם בסוף יושב אמריקאי על השלטר, ואז תגידו להם לעשות נורמליזציה. 100%, לא, אז אחד אתה אומר, שנייה, לפני שאני אתן לך את זה, תעשה נורמליזציה, זה כבר שאלה שאיך אני מנהל משא ומתן, אתה אומר דבר מאוד נכון, גם בהקשר של אנרגיה ושל דומיננטיות, זה הטיעון של טראמפ. קודם תן להם. אתמול הוא אמר את זה, כאילו, זה חברות אמריקאיות, והם הרוויחו, ואמריקה רוצה להתחיל לייצא קורים, כי היא רוצה לחזור חזרה ליכולת לייצר קורים, וכדי לייצר בקצב, אתה גם רוצה להיות מסוגל לייצר, זה חלק מהמתמטיקה. תחשוב גם איזה חוזה יפה, זה חוזה מדהים, זה 30 שנה. כאילו, זה חוזה, מי שמוביל בזה בעולם זה הצרפתים, אגב. אבל יש פה נקודה אחת, גילי, השאלה מי מנהל את מעגל האורניום. כי אם מי שמנהל את המעגל הזה, זה האמריקאים בתוך המתקן שלהם, בסדר, אבל מה שמסתמן, אני לא יודע, עוד לא פרסמו את החוזה, אם סעודיה יכולה לשלוט במעגל הדלק, אז היא יכולה פתאום להחליט שהיא מלאימה את החנה הזאת, ואתה יודע, ולהתמקצע בזה, זה לא דבר חיובי לתפוצת נשק גרעיני בעולם. ותגיד לי שאלה אחרונה, סעודיה לא מתביישת שהתימנים סוגרים לה את המרחב הימי? בטח. איפה, דווקא בעולם הערבי, שיש כל כך הרבה ענייני כבוד, אני יודע שתימן היא לא קטנה כמו שחושבים, אני חושב שיש בה אוכלוסייה יותר מאשר סעודיה, אבל אני חושב שהכלכלות בכלל לא דומות אחת לשנייה.
מבחינת גודל, וגם אני יודע שסעודיה במשך 7 שנים ניסתה לעשות שם איזה דנט אצל החות'ים, ולא הצליחה. לא הצליחה, נכון. כן, מעניין. למה? כי לא אכפת להם למות, או בגלל שהם פשוט מפוזרים גיאוגרפית בערים? גם וגם, גם וגם. כן. גם טריטוריה מאוד מורכבת. אני מציע לכולם לראות, יצא פרק בתאגיד, בתוכנית שלהם אויבים, על עבד אל-מאלכ אל-חות'י. מאוד מעניין לראות, כאילו, איך הם נלחמים, איך זה נוצר, ובמרד החות'י מלפני בערך 10 שנים, יש שם ציטוט אני חושב, של אחיו הגדול, שאומר, אנחנו ננצח, כי לכם, המערב יושב על הסעודים, ולכם אכפת שמתים אזרחים תימנים, ולנו לא. עכשיו ממש אומר את זה שם, on camera, אז שילוב של הדברים האלה, וגם, אל תשכח, זה הפרוקסי האיראני הכי אפקטיבי, יותר מחיזבאללה. טילים, תשמע, מי היה מאמין שהיירוט הראשון בחלל, יהיה בין טיל ישראלי לטיל תימני? כאילו, תחשוב על זה. בהיסטוריה של האנושות, זה יהיה טיל תימני. אז לא לזלזל, הם בהחלט רציניים, אני מסכים איתך מאוד, שסעודיה בעמדה מאוד מאוד לא נוחה, והחות'ים גם מאתגרים אותם, כלומר, אפרופו גם כאן סף האסקלציה, שלשום שהם הוציאו את ההודעת סגר ימי על סעודיה, היא הייתה מאוד חצופה. היא לא הייתה הודעה, אתה יודע, בקטנה. אז בוא נראה. לכן אני אומר, אבל אתה צודק, זה לא אותו, אתה מתכוון לסעודיה מלכת האסלאם והשולטת במקומות הקדושים? כן. אגב, החות'ים הם שיעים. זה גם סיפור. כן, אני יודע. זה שיעה אחרת, יש שם בכלל גם סיפור. אבל גם השיעים צריכים לעשות חאג'. אוקיי, בסדר. כן, נגיע לזה. השבוע גיליתי משהו מעניין, אגב, על השיעה באיראן. זה סיפור, קיצור, מאוד מעניין איך, כשאתה בונה, גם הטורקים עושים את זה עכשיו, שאתה בונה כאילו נרטיב לבנות עמים או מדינות, או זה, אתה גם משחק עם איזה עיר יותר קדושה, ואיזה ערכים של איזה עיר. מדהים, מדהים, באמת מדהים. טוב, אולי זה סיפור לאייטם, אתה יודע מה? בגלל שירושלים יושבת בול בתוך הנרטיב. נכון, נכון. בקוראן היא לא מופיעה, אבל אצל השיעים, משום מה, היא העיר הכי חשובה בעולם. נכון. אני רושם לי את זה. יונתן, בוא נדבר על אירופה. בסוף, יותר נכון, בשנת 1989, נפלה חומת ברלין. אנחנו זוכרים את זה כסוף המלחמה הקרה. אבל עבור האירופאים היא סימלה משהו הרבה יותר גדול. היא בעצם סימלה את סוף, הייתי אומר, עידן הגבולות. בעיני דור שלם של מנהיגים אירופאים, העתיד היה ברור. פחות גבולות, פחות ביקורת דרכונים, פחות לאומיות, יותר סחר, יותר תנועה חופשית. וכך נולד אחד הפרויקטים הפוליטיים השאפתניים בהיסטוריה, האיחוד האירופי. שימו לב כמה הרעיון הזה היה עמוק. מטבע אחד, פרלמנט אחד, בית משפט אחד, ואפילו שנגן אחד, אזור שבו 27 מדינות, שביניהם אפשר לנסוע 100 קילומטרים בלי לראות ביקורת גבולות, בודקה אחת לא רואים. אם הייתם שואלים אירופאי בשנת 2005 איך נראה העתיד, רוב הסיכויים שהוא היה אומר פחות גבולות, לא יותר. אבל השבוע, יונתן, הסקרים באירופה מספרים סיפור אחר לגמרי. בגרמניה ה-AFD ממשיכה להיות אחת המפלגות הגדולות, ואפילו מובילה בסקרים. בצרפת, ה-National Rally של מארי לפן וז'ורדן ברדלה, הפכה לכוח הפוליטי הכי גדול בפרלמנט. באוסטריה, ה-FPO ממשיכה להוביל, והולנד, איטליה ודנמרק, גם שם מפלגות הימין מגדילות את כוחן, אבל מה שיותר מעניין אולי, ואולי זה הסיפור, זה, אני לא בטוח שזה שמפלגות הימין גדלות, כמו שמפלגות המרכז זזות ימינה. דרך אגב, מאוד דומה למה שקורה בישראל, אבל מסיבות אחרות. ובאמת גרמניה, הולנד ודנמרק, מקשיחות את מדיניות ההגירה, מאיצות החזרת מבקשי מקלט, ואני שואל מה בעצם השתנה. יש מי שיגיד שהכל התחיל במשבר הפליטים של 2015, אולי ידברו על הפיגועים בפריז, בעיקר, הצ'רלי אבדו והפיגוע בבטקלן אחר כך, אולי המלחמה באוקראינה שפתאום אירופה מתעוררת, שרגע לא לעולם חוסן. אבל יונתן, יש נושא אחד שחוזר בכל מערכות הבחירות באירופה. הגירה. לא מיסים, לא אינפלציה, לא איכות הסביבה, הגירה, אני גם מזכיר לך ולנו,
שכל הברקזיט הוא בסך הכל משאל עם על הגירה. זה הכל. תראה מה זה שאנשים יצאו מאירופה רק בשביל להתמודד עם זה. ואני רוצה לשאול אותך, יונתן, במבט דווקא ישראלי, במשך 30 שנה, ישראל ניסתה להסביר לאירופה למה היא בונה גדר, למה אנחנו מקשיחים את ביקורת הגבולות, למה אנחנו מדברים כל הזמן על הרתעה. ואני חושב שעבור חלק מהאירופאים, בזמנו, שוב, חבר'ה, בפסיכואנליזה של סוף מלחמת העולם השנייה ובראש האירופאי, זה נראה להם מיושן. הם האמינו שאפשר לנהל עולם פתוח. והיום, יונתן, יותר ויותר פוליטיקאים אירופאים כבר לא שואלים אם צריך גבול, הם שואלים איפה מעבירים את הגבול. שמע, אני חושב דווקא, אני רוצה לחזור דווקא לאיזו אמירה מהפתיח שלך, שאולי מסיבות שונות, לא, זה מאותה סיבה. הסיבה היסודית של השינוי, גם בישראל, גם באמריקה הלטינית, זוכר 7 מ-7 מערכות בחירות, בשלושה חודשים, בשנה האחרונה, בוא נאמר. כן. הולכות ימינה. העוגן הוא החידלון הרעיוני. העוגן הוא שהמערכת הפוליטית לא מקוילת לשינוי במציאות. זה קצת דומה גם לפתיח שלנו. אנחנו תמיד חושבים שהעסק ממשיך מאיך שהוא היה אתמול. חוזרים למלחמה של מרץ. לא, אמנם 90 יום, כאילו, מה כבר, תראה כמה השתנה ב-90 יום. המערכות הפוליטיות באירופה, במספירה המערבית וגם באמריקה הלטינית, מנסות לכפות על המציאות סדר פוליטי שהוא לא מתקשר איתה בשום, לא מתקשר איתה ולא עם האזרח החציוני, אוקיי? הוא כן מתקשר עם האזרח בקצוות, כן? בווק ובימין הקיץ, כאילו, שם המערכת הפוליטית מתקשרת מצוין, אבל האזרח החציוני, המערכת במודל הקיים לא משרתת אותו. ולכן אתה רואה את כל הנטייה הזאת. אז עכשיו בוא ניתן בזה סימנים, אולי 3 דברים שחשוב רגע להכיר. כשז'אן מונה מקים את האיחוד האירופאי, את החזון, כן, תעשיית האיחוד הפחם והפלדה, אני חושב קראו לזה בשנות ה-50, שכאילו זה היה תחילת התהליך, שפחם ופלדה היו לב התעשייה האירופאית, תחשוב, כאילו, זה לפני 70-80 שנה. והדבר הזה מתקדם לאט לאט, ויש לו היגיון, והוא לא קורה במכה, כן, וכאילו נותנים למערכת להסתגל דבר אחרי דבר. ההיגיון, שאגב, תמיד אומרים את זה גם עלינו ועל הפלסטינים ועל ישראל במרחב, אם צרפת וגרמניה אחרי 2 מלחמות עולם, תוך 5 שנים היו כבר באיחוד, כן, אז גם ישראל תעשה את זה, זה לא מדויק, כי בסוף, היסודות התרבותיים, מהרוח הפרוטסטנטית והאתיקה הקפיטליסטית וכל הדברים האלו, כן, של ובר, אלף ואחד סיבות שיש איזשהו שורש רעיוני זהה, כל עוד אירופה הייתה הומוגנית, זה עבד. זה התחיל להישבר בדיוק בנקודה שאתה מזהה, כשהדמוגרפיה השתנתה, והגיוון, מה שאנגלה מרקל קראה לו מולטי-קולטי, כן? הגיוון הזה הגיע למקום, שהוא התחיל לדחוף את המערכת הפוליטית למקומות לא נכונים. עכשיו, זה נקודה ראשונה, זה חידלון רעיוני, זה המנוע. 2, איך רואים את זה בהתחלה מאוד יפה? איפה הכל מתחיל? אצל הסופרים הרדיקליים. 2010, 11, 12, כן? יש לך כתיבה, גם בפולין, גם בצרפת, כמובן בספר כניעה המפורסם, שמתאר את התהליך, וכולם מסתכלים על האנשים האלה, אומרים להם, מה אתם קשקשים, אתם פשיסטים, מה פתאום, וכן הלאה. והדברים האלה באים מהר מאוד מהפריפריה למרכז. היום, האנשים האלה שכתבו אז, וצחקו עליהם, ועשו מהם, אתה יודע, they were ridiculed, אחרי הפיגועים בשרלי אבדו, ואחרי אייסיס, תזכור את האנשים את האירופאים עם הבגד הכתום, שעורפים להם את הראש צרפתים שהיו בסוריה ונלחמו בשביל אייסיס. אז כאילו, אז ההתעוררות, בסוף לאמת יש כוח כופה. ותמיד אתה תתחיל לראות את הדברים האלה בשוליים, מגיעים למרכז. והנקודה האחרונה, אז בקטע די הזוי, אני חושב שהיום ישראל היא דווקא הסמן השמאלי באירוע. כי אם דנמרק מקבלת מדיניות הגירה בניגוד לאמנת זכויות האדם של אירופה, הגרמנים עובדים על הגירה של 80% מהסורים, ואגב בסוגריים, הקאנצלר משתמש ב-IFD בצורה מאוד אינטליגנטית. הוא אומר לציבור, אני חייב לעשות את הרפורמות האלה מהאמצע, כי אם לא, היא תבוא. כן, הוא מראה להם מה קורה כשלא נותנים למרכז לעבוד, בסדר? ובישראל, בג"ץ רק שבוע שעבר, מכריח את המדינה לתת סוג של הגנה, אני חושב שזה כמעט 12,000, אני לא זוכר את המספר האחרון, אבל אלפים רבים, של סודנים שעוד לא קיבלו מעמד. למרות שיש חוק מפורש, אז הם צריכים לקבל עכשיו רישיון נהיגה ועוד כל מיני דברים. זאת אומרת, מדינת ישראל מפחדת לקבוע מדיניות הגירה, כמו שדנמרק עושה, אז בג"ץ עושה את זה. אני אגב לא מאשים את בג"ץ בעניין הזה, זה בעיניי הגיוני, כל עוד הכנסת לא עושה את זה, אז זה מה שיקרה. אז ממצב שהאירופאים היו אומרים לנו, איך אתם בונים גדר בגבול ישראל-מצרים,
איך זה יכול להיות. עכשיו, אנחנו אלה שיש להם את המערכת היותר ליברלית, כן, שיותר קשה לגרש ממנה, והאירופאים כבר בצעד קדימה מטפלים בדבר הזה. אז זה גם אבל היפוך. תסביר לי, יונתן, זה תמיד מסקרן אותי, את הלג העצום הזה, כי אמרת משהו שפתאום תפס את אוזני, יש מערכת פוליטית ויש מציאות, והמערכת הפוליטית אולי איכשהו מתנהלת, מגיבה מאוד לאט למציאות, כי בעיניי, אם ניקח את אנגליה, אני מכליל אותה באירופה לטובת העניין, אז אין שום ספק, וגם בצרפת, שהמערכת הפוליטית מדברת באיזושהי שפה, שהרחוב כבר מזמן מנותק ממנה. זאת אומרת, השפה הזאת של I'm King Charles, the King of all faiths, ואני כבר לא נציג הכנסייה, וכל המחוות האלה, שחלק עצום מהעם אומר, גבר, אתה לא בכיוון ואתה בכלל לא מחובר, ובאנגליה אלפי אנשים נכנסים לכלא, כי הם אומרים, היי, בונה, מה קורה, מתי? אז זו שאלה ראשונה שלי אליך, מה מסביר את הפער הזה? אני מצפה מפוליטיקאים להיות חדי חושים, באמת יש כזאת הפרדה, באמת יש כל כך הרבה אנגלים שבאמת חושבים שהמלך צ'ארלס צריך להגיד שהוא נציג כל הדתות, או הם מפחדים בגלל המאגרים הם כאילו איזשהו שוליים פוליטיים, לשון מאזניים כזאת? כאילו הם יודעים מה שהם אומרים? אני חושב שאתה שואל שאלה מאוד עמוקה שהיא גדולה יותר מפוליטיקה. למה ארגונים גדולים? למה אינטל מגיעה למצב שהיא צריכה חילוץ מהמשלם המיסים האמריקאי, ובאותו זמן NVIDIA נהיית חברה של $4 טריליון? מה, ואין לה קונסטיטואנסי, ואין לה קושי פוליטי, נכון? למנהלים באינטל אין אבל איזה... אינטל היא דיקטטורה, היא לא צריכה כל 4 שנים. על אחת כמה וכמה יש לה כל רבעון, KPIs ואנליסטים, נכון? אתה כאילו אומר, זה אמור להחזיק אותם מאוד מאוד ערניים. נכון. בסוף, ארגונים גדולים נעשים בירוקרטיים, וכשהם נעשים בירוקרטיים, נוצר סטטוס קוו שאתה רוצה להגן עליו, לפני שאתה מתעסק במה נכון לעשות. אז אם אתה, תראה, הדוגמה הכי טובה זה קיר סטארמר. טוב שאתה שם את האנגליה על המוקד, כי בעיניי דוגמה טובה. הוא קיבל רוב מוחלט מוחץ בפרלמנט. כלומר, הציבור אמר לו, לך תעשה, כאילו, מה יותר מזה? אבל כל שינוי שהוא עשה, מהפחד של הסושיאל מדיה, מהפחד של באמת קבוצות אלימות, כן, תראה גם בישראל, כשהחרדים, שחסידות גור מוציאה מפגינים מול כלא 10, זה מפחיד את הפוליטיקאים. אתה מבין? זאת אומרת, יש קבוצות שוליים שהן נהיו אלימות. אתמול שגריר ארצות הברית בישראל מוציא הודעה, זה היה מביך, זה היה מביש למדינת ישראל ולריבונות היהודית, שהוא מודאג מהכניסה של הפשע המאורגן למרכזי הערים. זו הודעה ששגרירות ארצות הברית מוציאה במקסיקו, לא בישראל. אוקיי? אז כן, יש פה גם אלמנט של שחקנים אלימים, שנהנו מהסדר הקיים שנים, שאתה נותן, אתה רואה את זה גם בגרמניה, יש גם פחד מהרדיקלים, אתה צודק בכל הסעיפים, פחד משינוי, כל מי שמרוויח מהסטטוס קוו, תראה את האפגנים והסורים בגרמניה, שהם כבר חיים 10 שנים על רווחה, פתאום לוקחים להם את זה. שמע, הם התרגלו לחיות באיזושהי דרך מסוימת, ועכשיו לוקחים להם את זה, הם יהיו מאוד אלימים, אז כן, יש בזה אלמנט של אלימות, יש בזה אלמנט כמו בחברות עסקיות, של פשוט פחד משינוי וסטטוס קוו ובירוקרטיה, שג'ובים ואנשים שכבר מרוויחים את הכסף, ובקצה גם יש בזה, אני חושב שהאנשים הלא נכונים מגיעים למעלה, אתה מבין מה אני אומר? כאילו, גם בפוליטיקה, האנשים הלא נכונים מגיעים למעלה, אמר פעם קיסינג'ר, אתה רואה את זה גם נגיד עם ממדני ואחרים, שתמיד היה מיסמץ' בין מה שאתה צריך, איזה סוג בן אדם אתה צריך להיות כדי לנצח בבחירות, ואיזה סוג בן אדם אתה צריך להיות כדי להיות מקבל ההחלטות. זה שני סטים, והוא אמר, עם סושיאל מדיה... או כמו שאריק שרון אמר, דברים שרואים מכאן לא רואים משם. כן, נכון. אז אני חושב שכל התשובות נכונות בקיצור. אז אני רק אסכם בזה שאנחנו פה בשביל אירופה, אם אתם צריכים אותנו, ונורא חשוב לעולם, לאנושות ולסדר הטוב, שאירופה תתעשת על עצמה, כי אנחנו לא צריכים כזאת הפרעה בגושים של האנושות, כי וואו, אירופה זה מקום גדל, וטוב. אני חושב שהיא עוברת את זה, גילי, זה בדיוק אני כן חושב, אני מקווה שהיא עושה את זה בזמן, ואתה יודע מה, בסוף האירופאים, אני לא זוכר יונתן מי זה היה שאמר עליהם, שהאירופאים ישנים עד שאתה מאיר אותם, ואז אתה רואה מה קורה. אז אני חושב שפה נקודה חשובה אולי באמת לפני סיום. אירופה לא תיעלם, אירופה תקרוס, דעיכתה של אירופה, היא פשוט תעבור אדפטציה.
עכשיו, או שנסיים עם אירופה עוד 20 שנה שהיא יותר, באופן מובהק, מוסלמית, פרו-מוסלמית, ליברלית ממש, ועם חיכוכים חברתיים מאוד אגרסיביים, או שתהיה אירופה שעכשיו תעבור את החיכוכים כדי לייצר אדפטציה לטווח הארוך. אחד מהשניים. אבל יונתן, סליחה, אבל בפשיטת רגל, מה אתה חושב? מה? נכון. זה כמו סליחה, זה כמו שהם מכניסים 30% חרדים. לא, אבל אתה יודע שיש חברות שהגיעו לצ'פטר 11, ונבנו מחדש, ונהיו אימפריה. זאת אומרת, זה לא, כלומר, זה לא או שזה נעלם, או שזה, תראה, האימפריה הבריטית הייתה אימפריה, עדיין מדינה חשובה, אמנם משמעותית פחות, היא מדינה אחרת, אבל זה תהליך אדפטציה. נכון. תהליך אדפטציה. יונתן, ראית את הגביע העולמי, נכון? עקבת קצת. קצת. לא, האמת, את החצי השני של המשחק לא ראיתי, זה כבר היה, כאילו הרגשתי שזה כאילו, כל המונדיאל הזה הרגיש לי לא טוב. כן, קצת מתיש. אתה יודע מה התיאוריה, ככל שאתה מתבגר בחיים, יש לך פחות זמן לשבת עד 1 בלילה, שאתה צריך לעבוד למחרת. אתה חושב שזה קשור לגיל? נראה לי שזה קשור לזה שאני ממש מרגיש שזה מכור וממוס... ההפסקות האלה ברבע המשחק? נורא והיום. זה די, נו, בקיצור. כן. כן. אז יש שאלה, אפרופו הגביע העולמי, אני רוצה לדבר על מה קורה כשבורסה פוגשת קזינו, ואתם תראו איך הכל מתחבר. יש שאלה שמעסיקה כלכלנים כבר הרבה שנים. מה בעצם ההבדל בין בורסה לקזינו? כי לכאורה בשניהם קורה בדיוק אותו דבר. בתכלס אנשים שמים כסף על סמך תיאוריה, נכון? ומקווים שהם צודקים. לפעמים מרוויחים, לפעמים מפסידים. אז למה אחד נמצא בוול סטריט ואחד נמצא בלס וגאס? והתשובה של הכלכלנים היא שבורסה לא קיימת בשביל ההימור. בורסה קיימת בשביל לגלות מחיר. מחיר של חברה, מחיר של חבית נפט, מחיר של מטבע ביחס למטבע אחר. והמחיר הזה הוא בעצם, אם תרצו, הדעה המשותפת של מיליוני אנשים לגבי העתיד. כמה אפל תהיה שווה בעוד שנה, כמה נפט העולם יצרוך. אבל לפני 40 שנה כבר עלתה מחשבה מעניינת. אם השוק מנסה לתמחר את העתיד של חברות, למה שלא יתמחר גם את העתיד של עוד דברים? מי ינצח בבחירות? האם תהיה מלחמה? האם ימצאו חיסון לטרשת נפוצה? וכאן, חברים, נולד הרעיון של prediction markets, שווקי חיזוי. ובמשך שנים הרעיון הזה רץ בשוליים, תכלס באקדמיה בלבד, היה איזה אישור קטן לאקדמיה לעשות ניסוי עם כסף, אני זוכר באיפשהו באיידהו או משהו כזה, וזה רץ בשוליים בעיקר מסיבות רגולטוריות, הזכרנו את זה גם פה בפודקאסט. הבעיה הייתה שהרגולטור האמריקאי הגדיר את זה כהימורים, והימורים זה לא חוקי, עד לפני 10 שנים, כי מאז הקורונה, הימורי ספורט הפכו להיות חוקיים, וזה בעצם נתן רוח גבית להפיכת שווקי החיזוי לחוקיים. ושימו לב, כי כאן מגיע העניין שלנו, הטיעון המרכזי להפיכת שווקי החיזוי לחוקיים, הייתה הטענה היפה שהם יותר מדויקים. איך אומרים באנגלית? Talk is cheap. שים את הכסף שלך מאחורי הדיבורים. בן אדם שמאמר $200 שג'ו ביידן ייבחר לנשיאות, הוא יותר אמין מבן אדם שעונה לסקר טלפון קווי ב-11 בבוקר וגר בסן פרנסיסקו. והטיעון המשפטי שהפך את שווקי החיזוי לחוקיים, היה שלאנשים במדינה דמוקרטית יש זכות לקבל נתונים אמיתיים ככל האפשר לגבי העדפות הציבור, כדי לבסס החלטה מושכלת. Uninformed populace. זה היה הרוח הגבית המשפטית להפיכת שווקי החיזוי לחוקיים. אז נובמבר 2020, ה-FTC האמריקאי מאשר את קלשי, כמה שנים אחר כך גם פולימרקט זוכה לאישור הממשל, איזה כיף של הציבור האמריקאי, יש שוק חיזוי וכלי נהדר שמחזק את הדמוקרטיה, וכמובן שלא עברו 2, והחיזוי הפוליטי הוא כיום 20% מהפעילות של החבר'ה האלה, כי הציבור, יונתן, מקבל את מה שהציבור רוצה, והציבור רוצה הימורי ספורט. ובגביע העולמי, רק לסבר את אוזננו, בחודש יוני בלבד נרשמו $45 מיליארד של הימורים, סליחה, תחזיות, 75% זינוק לעומת החודש הקודם.
פתאום מערכת שנועדה לעזור לעולם להבין ואולי להימנע ממלחמות, לבחור נכון, מגלה שמה שמעניין אנשים זה כדורגל. ובא לי לשאול אותך, יונתן, מה משנות כל המניפולציות המוסריות והמשפטיות האלה? בסוף תבוא עם כל הרצון הטוב, ותכשיר מערכת, בוא נקרא לה, מערכת של חוכמת המונים, שתעזור לאזרחים, לקבל החלטות ברומה של מדינה, ובסוף תקבל מערכת של הימורי ספורט, שבכל מקום בעולם ובהיסטוריה, לא עשתה שום דבר חוץ מלהשחית את מוחם, עתידם וכיסם של גברים צעירים. במדינות שבהם מותר הימורי ספורט אונליין, יש 25% עלייה בפיגורים בתשלומי הלוואות רכב, יש 27% עלייה בפיגורים בתשלום חובות כרטיסי אשראי כמובן. אז וואלה יופי, כאילו, אתה יודע, איך אומרים באנגלית יונתן? A good deed never goes unpunished. כאילו זה הכיוון שרציתי שתיקח, אנחנו מנסים, מה זה עוזר דמוקרטיה? אנשים בטיק-טוק, תעזוב אותם. קודם כל אני למדתי מזה המון מהאייטם הזה, בהקשר של כאילו היחס בין ההכנסות של המונדיאל, אתה יודע, מכרטיסים וזה, להכנסות של החברות האלה. מעניין, זה זווית ממש חזקה. אני חושב שזה יורד לשאלה מאוד בסיסית, גם בשאלה של מדינה, למשל כמו הפרויבישן בארצות הברית על האלכוהול, זה מזכיר לי את זה, כי מה הטענה? זה יהיה שם בכל מקרה. תנסה לאסור את זה, אתה תייצר את זה לא חוקי, תייצר את זה שחור, יהיה בזה עבריינים וכן הלאה. ואז השאלה איפה השיווי משקל עובר, למשל בלגליזציה גם של סמים. קנאביס, כן. יש את זה בהמון מקומות. למשל, בישראל הרי ההימורים בספורט הם של המדינה, ואז המדינה מחזירה את הכסף, משתמשת בווייס, משתמשת בגוד דיד, ובמקום פאניש זה, אבל מצד שני, אתה רואה שרוב הקיוסקים האלה של הפייס יושבים בשכונות הכי קשות, ויש סטטיסטיקות, חיים לוינסון עשה על זה פעם אנליזה יפה, שבשכונות, מתי שמקבלים את הצ'ק מביטוח לאומי, זה הימים הכי חזקים של מפעל הפייס. אז אתה יודע, זו שאלה מאוד מאוד עמוקה, קשה מאוד לענות עליה, אני חושב שככל שהיא דיגיטלית היא עוד יותר קשה, וכמו שאנחנו יודעים, שבוע שעבר טראמפ היו שתי כותרות מעניינות, אחת, הוא הולך להוציא לפרימיום אקאונט מ-Truth Social, 10 דקות לפני הזמן, מי שמשלם אני חושב $100,000 לשנה, או משהו כזה, כן, מחיר משוגע, את הנאומים שלו, 10 דקות לפני הזמן, או משהו בסגנון הזה, אז תחשוב, איזה פלטפורמת אינסיידר טריידינג משוגעת, ודבר שני, גם נחשף שאחד הכותבי נאומים שלו, היה מעלה הימורים על הנאומים שלו. עשה סיבוב בפולימרקט. כן, וכמה מילים יופיעו וזה, וזה מסתבר שזה היה אחד מכותבי הנאומים שלו. או הישראלים בחיל האוויר, שלפי כתבות בארץ, השתמשו בפולימרקט, כשהם ידעו מה הם הולכים לעשות בחיל, כן? אז אתה פותח פה, ככל שזה יותר דיגיטלי את זה. אבל אני רוצה לתת לך עוד איזה משהו שקרה, שהוא בעיניי עוד יותר מעניין ביחס למונדיאל. היה כינוס של חברה, שאני עוקב אחריה ממש מקרוב, שקוראים לה פנאטיקס, אתה מכיר? ודאי, בחור מאוד מעניין. כן, מייק רובין, המנכ"ל, איש מגניב, כן. פנאטיקס בעצם באה ואמרה, אם כל ההימורים והשוקי פרדיקציה, בסדר? בסוף מתנקזים בספורט. אז יש עוד הדברים בספורט שאפשר לעשות בהם דיגיטציה, וזה כל האספנים. התכנסו בזמן המונדיאל, עשו את הכינוס השנתי, או הדו-שנתי של פנאטיקס, הגיעו 200,000 איש, אתה קולט ל-JV Center, מדברים שם על סדר גודל של 150 מיליון לקוחות, שהחליפו ידיים, כן, בדיגיטל, גם שם 14 מיליארד דולר הכנסות, רק במהלך האירוע, כן, כאילו כצבר להכנסות שנתיות. זה משוגע, 400 ומשהו מהספורטאים והידוענים הכי גדולים בעולם הספורט הגיעו. אז כן. אני חושב, וזה חוזר הרבה למה שדיברנו על ספורט בעולם ה-AI, ומי נהיה בעולם ה-AI. בסוף ספורט הוא משהו ענק. זה ממורביליה, כמו שאתה רואה בפנאטיקס. זה הימורים, זה בגדים, זה סוגי ספורט חדשים. יש משהו בעולם הזה, ופה אני אסיים ואני אגיד, נכון שאולי יש איחור בתשלומי משכנתאות, אבל במידה מסוימת, בעברית כדור של רובה וכדור רגל זה אותו שורש, זה לא בולט ובול, זה לא אותו דבר באנגלית, אבל בעברית זה מעניין, כי בסוף החלפנו את הכדור של הנשק בכדור משחק. זה אאוטלט להמון אלימות, להמון תחרותיות, לדברים שטבועים בנו כבעלי חיים. וככל שיהיה סובלימציה יותר גבוהה לדבר הזה, זה בעיניי יותר טוב. אז נכון, בשוליים יהיו גם התופעות שאתה מתאר והאימורים, אבל בעיניי ספורט הוא מכשיר מדהים, אני מספר לך את זה, ראית לפני כמה דקות יצא אליי הבן שלי מיציאה לתחרות בחול,
אני רואה מה זה ילד בן 12, יש לו עולם ספורט מקצועני. אבל יש הבדל בין ספורט לבין הימורי ספורט. אז זה בא ביחד. כי כולנו יודעים טוב מאוד, אני לא מכיר פרופסור למתמטיקה באוניברסיטת תל אביב שממלא לוטו. אני לא בטוח, אני יכול להגיד לך כלומר, אני מסכים עם התזה, אבל אני אומר, זה חבילה, אתה מבין מה אני אומר? זאת חבילה שלמה, כל האמוציות שהולכות לעשות את הספורט כזה גדול, של הקהל, של פנאטיקס, של ממורבילי, בסוף הן גם אותן אמוציות שהופכות את זה לביזנס בעולם האימורים. זה חבילה אחת כל הדבר הזה. אז אני רוצה להגיד שני דברים על זה. אחד, משהו תשמע, הטראמפ הזה זה משהו, כי שימו לב, מי שאחד המשקיעים של פולימרקט זה דונלד טראמפ ג'וניור, והוא גם יועץ של קלשי. עכשיו, תשימו לב מה קורה פה. החבר'ה האלה באו ואמרו, אנחנו שוק חיזוי, אבל אם אם שכחתם, יש את דראפט קינגס ופנדול, שמשלמים טונות של מיסים, כי הם רגולייטד בתור הימורי ספורט, והרגולציה שלהם זה בכל מדינה בנפרד, קלשי ופולימרקט זה פדרלי, הם לא משלמים מיסים לסטייט, אז הם צריכים רישיונות, הם צריכים מיסוי, הם צריכים מטראות, הם צריכים עזרות, ובצד השני יושבים קלשי ופולימרקט, שהיום 60-70% מהביזנס שלהם זה הימורי ספורט, כן. אבל הם לא משלמים, ודרך אגב, מאז ינואר 2025, מתי שיצא קלשי שקיבלה את האישור של FTC, אז מניית פנדיול מינוס 50%, מניית... בדיוק הסתכלתי על דראפט קינגס, איזה קטע שאתה אומר. דראפט קינגס מינוס 30%, כל זה בזמן שה-S&P פלוס 30%. כן. אז אכלתם אותה ביג טיים, כי לא עקבתם אחרי הילדים של טראמפ, ואיפה הם מבלים את הזמן שלהם. תראה, יונתן, אני חושב בסוף מה שרציתי להגיד על האייטם הזה, זה יותר רחב אולי מספורט, אבל זה היה הפתיח שלנו, כי אתה זוכר איך שיווקו לנו את הטלפון הסלולרי הראשון, אני לא אשכח את זה. אישה לבדה בלילה בכביש חשוך עם גלגל מפונצ'ר, מוזיקה מאיימת, טוב שיש פלאפון. ואז היה פרסומת של חנן גולדבלט שנוהג באוטו, כן? נוסע בכביש ואומר, הוא מדבר עם הברוקר שלו ואומר לו, תמכור. ואז הוא רואה אנשים, הוא רואה נפט פורץ מהאדמה במדינת ישראל, כן? וכולם צועקים וזה, הוא ראה שפורץ נפט, ואז הוא אומר לו, תקנה. זאת אומרת, באו לנשים, ניגנו על הביטחון האישי, באו לגברים, ניגנו על להרוויח כסף, הופך שעה עבודה לשעת עבודה, אתה זוכר? עם פלאפון. ודיברו על זה בשנות ה-90, אז דיברו על הסלולר, שהוא יקנה ביטחון ותעשה כסף, בסוף סתם עשינו SMSים ודיברנו כל הזמן. אחר כך דיברו על האינטרנט שישנה את החינוך ואת המדע. זוכר? אז יכול להיות, ואצל חלק מהאנשים, אבל אם נהיה כנים, רוב האנשים, רוב הזמן משתמשים בזה בשביל סרטונים, קניות ווואטסאפ. הפרדיקשן מרקטס באו בתכסית של הצלת הדמוקרטיה, ובסוף הם הימורי ספורט. אז יכול להיות שכל טכנולוגיה שהומצאה כדי לשפר את האנושות, בסוף הופכת לבידור, אבל אני חושב שאולי מה שאפשר לקחת מהאייטם הזה, ובאופן כללי זה קודם כל חבר'ה האהובים שלי, אתם רוצים להרגיש טוב מזה שאתם עושים כסף, כי בינימט תקנו מניות ולא הימורים, בגלל שלבורסה יש רוח גבית של עשיית כסף, בספורט זה סכום אפס, פחות העמלה, זאת אומרת, בסופו של דבר, לאורך ציר הזמן, אתם לא תרוויחו. במניות, גם אם לא תעשו כלום, בסופו של דבר, לאורך ציר הזמן, כנראה שתרוויחו 7, 8, 9, 10%, זאת ההמלצה שלי באופן אישי. רגע, אבל לפני שאתה עובר, אני חושב שאתה אמרת פה דבר מאוד חשוב. יש ממד של מכנה משותף הכי נמוך בעשייה האנושית, כאילו שיש לך race to the bottom, זה אני מסכים. אבל זה גם אומר שאם אתה רואה את זה, ואני חושב שזה גם חלק ממה שאנחנו מקבלים פידבק מהקהילה של השולחן, כן? אם אתה רואה את זה בזמן, אתה יכול לבחור אם אתה ב-20% שהולך לעשות מזה את השימושים הטובים, או אתה הולך למכנה משותף הכי נמוך, ועושה מזה הימורי ספורט, ונהיה אהבל. אם AI אותו דבר, אתה בונה לך אייג'נט, שהופך אותך לטריידר יותר טוב, והורה יותר טוב, ועושה אפליקציות לילדים שלך, או שאתה יושב ושואל אותו שאלות מפגרות, וזה נהיה מכנה משותף הכי נמוך, זה בידיים שלנו, אתה מבין מה אני אומר? נכון. זה רק אומר שמי שיש לו agency יותר גבוה, כל המצאה כזאת יכול לעשות עוד יותר דברים. אני מסתכל על זה גם בפליפ, כאילו.
אני האחרון שהתלונן, אני נוסע עם טלפון נייד ולפטופ לתאילנד, ואני עובד, ואני עושה פודקאסטים, חד משמעית. איך אמרנו, כל כלי יכול להיות גם המשיח וגם השטן. אז בסדר. ואז זה רק שם עלינו יותר אחריות, זה רק שם עליך, על מה אתה בוחר לעשות עם זה, כאילו, אל תתבכיין, אל תגיד, כמו האלה מהלודייטס של הדאטה סנטרס וזה, אל תתבכיינו על זה, כאילו, ופשוט, או על הימורים, או גם אגב, על כל מיני דברים שקשורים בטכנולוגיות, כאילו, פשוט תמנפו את זה, תשמשו בזה לצרכים שלכם, אפשר לעשות עם זה דברים מדהימים. כן. נעבור לאייטם הבא שלנו, יונתן. השבוע התפרסם דוח מצב ההייטק של רשות החדשנות. וב-2025 חברות ישראליות גייסו כמעט 15 מיליארד דולר, יפה מאוד. זו עלייה של כמעט 30% לעומת השנה שעברה. וב-2025 יש לנו 775 סטארט-אפים ישראלים שמגייסים כסף. אלא מה? לפני 10 שנים היו יותר מ-1,400 חברות כאלה שגייסו כסף. בעצם בישראל קמים היום פחות ממחצית מכמות הסטארט-אפים שקמו לפני 10 שנים. וכדי להבין למה זה קורה, אולי כדאי להבין, אני רוצה דווקא להסתכל מהכיוון של החברות שמממנות את הסטארט-אפ הזה. ניתן קצת רקע, לפני בערך 30 שנה, קמה בעמק הסיליקון בקליפורניה תעשייה חדשה. לא של תוכנה, לא של מחשבים, אלא של סיכון. קראו לה venture capital, venture זה הרפתקה, או הון סיכון. הרעיון היה פשוט, חבר'ה, אתה משקיע ב10 יזמים. 9 ייכשלו, אחד יקים את גוגל או Airbnb, והאחד הזה יחזיר את כל הקרן במכפלות גבוהות. ובמשך 3 עשורים זה עבד. ההון סיכון לא חיפש ודאות. הוא חיפש את הבלתי אפשרי, אם תרצו, איך, יונתן, אתה גם זוכר את זה, חד משמעית חיפשו את הביג אידיאה, אני זוכר שהיו אומרים לך, not big enough, not big enough. Go big or go home. Go big or go home. פעם היה לי פגישה עם VC אמריקאי, ובאמצע הפגישה הוא הרגיש שאנחנו לא מכוונים גבוה, כי הוא לא היה רגיל להשקעות FDA, אתה יודע, השקעות שזה לא שתוך שנה אתה go big or go home, הוא אמר, מה, זה כל הסיפור, שתן, זה איך, כאילו, כליות, not big. ואז אמרנו לו, כן, זה כאילו, צריך לפרוץ הדרך ב-FDA, ואז אפשר לבנות פלטפורמה, ואז הוא אמר, not big enough, go big or go home, בגדול אמרתי לו, אתה לא משקיע מתאים, וכאילו סיימנו את הפגישה באמצע, זה לא בקטע רע, כאילו, ה-go big or go home הזה, זה... כן, נכון, כל אחד עם הפילוסופיה שלו. נכון. עכשיו, באותו זמן, יזם היה בא ואומר, אני הולך להרוג את נוקיה, אני הולך לחסל את חנויות הספרים, וככל שהרעיון היה יותר גדול, הכסף וההתלהבות היותר גדולים. ואין ספק שהתיאבון של הקרנות האלה לסיכון מתחיל לפחות. תסתכלו רגע, אפרופו ה-15 מיליארד שהולך לפחות חברות בישראל, תסתכלו לאן הכסף הולך. הוא הולך לסייבר, הוא הולך ל-AI, הוא הולך לפינטק. עכשיו, פה הניואנס, כמעט כל הכסף הולך לחברות שמוכרות לחברות אחרות, מה שאצלנו בתעשייה קוראים B2B, Business to Business. מעט מאוד כסף הולך היום לחברה שאומרת, יש לי אפליקציה חדשה שתשנה את החיים שלכם. יונתן, יכול להיות שהאינטרנט יתבגר? החלטנו איך נתקשר אחד עם השני, פחות או יותר איך נצרוך מידע, איך נזמין אוכל, איך נתפוס מונית. ואני חושב אולי שיש פה שינוי פילוסופי, כי אם אמרנו שפעם היזם היה בא ואומר, אני הולך להרוג את נוקיה, היום הוא מגיע ואומר, אני הולך לחסוך לאינטל 5% מעלויות הפיתוח. עכשיו, תשמעו, זאת עסקה הרבה יותר קלה, גם ליזם וגם למשקיע. ואני אשאל אותך מה דעתך, ורק יציין שגם הריבית היא חלק מהסיפור כאן. כי בעולם שהריבית היא 0.5%, וואלה, עד רבה, בוא נראה אותך מנסה להרוג את נוקיה. אבל כשאותם VCs, אותם קרנות הון סיכון, מסתכלות על מחיר הון לא טריוויאלי, תעשו חשבון חבר'ה, אם ה-VC יש לו מחיר הון, או אלטרנטיבת הון של המשקיעים של ה-VC, של 7-8%, ואתה בא אליו עם סטארט-אפ כן. שבעצם אומר, כן. אני אראה לך רווחים עוד 10 שנים, כן. נכון? כן. אז עוד 10 שנים מחיר ההון שלי יהיה 110%, משהו כזה. אז אתה עוד 10 שנים, צריך להצדיק שווי כפול מלפני שהיה לפני 10 שנים, כי הכסף הזה עולה לי כסף. אז מי השתנה? אז זה נכון? אתה חושב שה-VC... אז אני חושב... שהם רואים את זה אחרת, פשוט. אני חושב כמה דברים. אחד, זה
זו לא אותה תופעה בשוק הישראלי ובשווקים האחרים בעיניי. אוקיי. אני רואה את האמריקאים עכשיו נגיד הולכים A16Z, אנדריסן הורוביץ הולך להשקעות ענק בדיפנס טק פתאום, ובדור הבא של ביוטק. אני חושב ששם זה עדיין ונצ'ר. בישראל זה טיפה שונה, אני חושב שזה גם קשור לבגרות של התעשייה. עכשיו נגיד, אתמול התפרסם נתונים על גרמניה, על חציון ראשון, 3,000 חברות סטארט-אפ ממומנות. זה המון בשביל גרמניה. אז שם אתה רואה כאילו ונצ'ר, ב-early stage, כן? כי האקוסיסטם לא מפותח, אנחנו אקוסיסטם מאוד בשל. 2, אני חושב שלאנווידיה ולשחקנים הגדולים, בהינתן מה שקורה בשוק ההון, יש יתרון אדיר ברמת הטלנט. אם אתה היום טלנט בכיר בחומרה, או בפרודקט וזה, לעבוד באנווידיה, כשאתה בממוצע מקבל טוטל קומפ של $500,000 עד $1 מיליון בשנה, פשוט כמניה בשיגעון, ואתה עובד בחברה גלובלית והתנאים וזה, אז פחות משתלם להקים חברות, זה כזה סייקל, כן? אם אנווידיה תיקח צעד אחורה, בתנאים, או לא יודע, או חס וחלילה, כן, או תסגור כאן, לא יודע, 30% מהמרכז, אז הנה, אתמול OpenAI היה שמועות, או אני יודע שזה קצת יותר משמועות אפילו, הולכת להקים כאן מרכז פיתוח. אז יש לך את כל השחקנים האלה, זה שפחות ופחות ישראלים, כאילו האקוסיסטם נהיה, אז זה גם קורה. דבר שאני לא יודע אם המאזינים שלנו מכירים, שהוא בעיניי סיפור מדהים. אחרי הקריסה בשנות ה-80, אתה יודע, לא היה דולרים. היה לך אסור להחזיק מטבע זר. והיה קשה להכניס capital inflows לישראל. אז המדינה, ובאו מכל העולם ללמוד את זה, התחילה ואמרה, אני רוצה להביא קפיטל פנימה לישראל, הון סיכון, כי פיתרתי את מהנדסי הלוי, ואני בבעיה, יש לי טלנט, אין לי כסף, יש לי בעיית קפיטל, בדיוק הפוך ממה שיש היום, מלא טלנט ומלא כסף, בסדר? או אפילו מלא כסף ופחות טלנט. אז אני אקים את קרן ענבל, אני חושב שקראו לזה קרן ענבל הראשונה, ואני אתן הגנה מהפסדים לקרנות. זאת אומרת, אתה תבוא, נגיד שים $100 מיליון, המדינה תגן על 50% מהקרן. זאת אומרת, איך שלא יהיה, אתה לא תפסיד יותר $50 מיליון בקצה של הקרן. זה לא עבד, כי זה היה מסורבל. זה היה מה שנקרא מדיניות האלכסון, לא יונתן? ועשו שם ארביטראז'ים על הסיפור הזה? לא, זה משהו אחר. זה משהו אחר? זה ממש VC. האלכסון קשור להשקעות זרות באופן עקרוני, בואו נדבר על VC. המדינה רצתה להביא הון סיכון לישראל. ואז הגיע יגאל ארליך, אני חושב שהתפקיד שלו הרשמי היה המדען הראשי, והקים מה שנקרא קרן יוזמה. הוא בעצם אמר לקרן, מי שמשקיע מעל $100 מיליון, אל תפוס אותי במספרים, וזה הסדר גודל, המדינה תיתן לו מאצ'ינג של 1 ל-1.5, אשכרה נשקיע בקרן, לא נגן על ההפסדים, אבל אם על האפסייד שלך, אתה תמיד תוכל לקנות אותנו החוצה ב7% תשואה. זה כסף מאוד זול. תחשוב, אתה שמת $100 מיליון, קיבלת מהמדינה, נגיד עוד 30, you hit the ball out of the park, הבאת ריטרן של פי 10, אתה קונה את הכסף של הממשלה, ב-30 כפול 7% כפול 7-8 שנים. ואם הפסדת, הפסדתי איתך. ואם הפסדת, הפסדתי איתך. וזה יצר במידה רבה את הטק הישראלי. זה אחת ההתערבויות הממשלתיות הכי מרשימות, אני אומר לך, באים לפה מסינגפור, מגרמניה, משוויץ, ללמוד כל הזמן את המודל הזה. אני חושב שהוא מאוד ייחודי לישראל, כי זה שהייתה התערבות ממשלתית שנכשלה, ואחריה באה התערבות ממשלתית יותר חכמה, וזה פגש גם שוק מאוד בשל, ועובדים רוסים כאילו היה פה משהו מאוד ייחודי, שהוא אי אפשר לדעתי לשכפל אותו, אבל אני חושב שהרבה פעמים אנחנו אוהבים את השוק הפרטי, ואנחנו שוכחים, גם בוואלי, סביב נאסא וכל מה שהממשלה האמריקאית השקיעה בסיליקון ואלי, זה מתחיל בהתערבויות של שוק ציבורי מאוד מאוד טוב, תשתיות ציבוריות מאוד טובות, ואז העסק של הפרייבט סקטור צומח ומשתולל. ובישראל זה לא, אין הבדל גדול, אני חושב שעכשיו, אחד הדברים הכי גרועים שעושים, עשו את זה גם בקורונה, ואני נלחמתי בזה, זה להכניס את המוסדיים הישראלים להשקעות הון סיכון. לתת להם תנאים, אין בעיית קפיטל, בסדר? יש בעיה של תיאבון סיכון, ויכולת לנהל סיכון. וזה עניין של מומחיות, הקרנות הישראליות לא הכי טובות בזה בעולם. אז אין בעיית קפיטל, ולכן אני ממש מסכים איתך, אני רק מוסיף פה גם את הזווית הזאת, שיזמים ישראלים, יזמות ישראליות היום, שיש להם NVIDIA ו-OpenAI עוד מעט, ויש להם גוגל, ויש להם מייקרוסופט, וכאילו חזית המחקר קורית כאן. זה גם כן משנה איזה חברה. תראה, מצד, אני מסכים איתך, זה מעניין. לי זה מזכיר אנלוגיה, זה מזכיר לי את מסילות הרכבת של המאה ה-19 בארצות הברית. נכון, כל מי שהיה לו רעיון למסילת רכבת, הצליח לגייס כסף. כולם רצו לבנות מסילה. ואז יום אחד אמריקה כבר הייתה מלאה במסילות. ומאותו רגע הפסיקו לממן
מסילות, והתחילו לממן חברות שיודעות להשתמש במסילות. זה קלאסי. חקלאים, מפעלים, רשתות קמעוניות, כל מי שהעביר טראפיק על המסילות, הוא היה הדבר הבא. ואני חושב שזה קורה בטכנולוגיה בכלל, מה שדיברנו עליו, אנחנו כבר לא ממציאים את המסג'ינג, אבל אנחנו ממציאים דרך להבטח אותו, או להעביר אותו יותר בזול, ו-AI זה ממש תכלית העניין הזה של אין יותר תשתיות, אין יותר אפליקציות, אין יותר אתרים, יש רק אייג'נטים שמאפשרים לך לגשת בצורה יותר יעילה. מאוד מעניין. אבל תראה, זה גם נקודה ממש טובה, תראה מה קרה השבוע עם Hugging Face ו-OpenAI. כן, מודל שלא היה אמור להתנהל בצורה כזאת במרחב הסייבר, כן, ולפרוט ולצאת מהסנדבוקס שלו וכן הלאה, ועכשיו OpenAI מודע שהוא קיבל חיים משל עצמו ופגע בהאגינג פייס, כן, וגם לוקחת איזה במידה מסוימת אחריות. יהיו בעיות חדשות, תשאל שחקני סייבר היום, הם מתרגשים מהאירועים האלה של ה-AI. זה מייצר שוק חדש לגמרי. איך אתה מאבטח את האייג'נטים, כאילו כל הזמן העוגה גדלה. למשל אתמול דווח, כן? רבעון ראשון, אני חושב, אי פעם בהיסטוריה של גוגל, cash flow negative. כן. גוגל, בפעם הראשונה, למה? כי היא משקיעה, יש לה צורך בהשקעות הון, בדאטה סנטרים ודברים כאלו, שהיא כבר לא יכולה להחביא מחוץ לבאלנס שיט, כמו שאתה תיארת לפני איזה 15 פרקים, זיהית את המגמה הזאת מדהים. אז אנחנו, it's a brave new world, והוא כל הזמן ימשיך להשתנות. דיברנו על זה שבוע שעבר, תחשוב על, כאילו, על אנתרופיק. תמיד היית אומר, למה שגוגל לא תעשה את זה? והנה, יש לך ענקית שעכשיו, כאילו, עשתה לעצמה נישה כל כך חזקה, שגם גוגל לא יכולה להתחרות בה, וגם פייסבוק לא יכולה להתחרות בה. העוגה גדלה כל הזמן, ויש עוד המצאות ועוד דברים מתוחכמים, וביוטק הולך ונהיה יותר מעניין, וחלל הולך ונהיה יותר מעניין, ומדע חומרים הולך ונהיה יותר מעניין. לדעתי, אין סוף לצורך בהון סיכון, ולצורך לממן דברים שהם באמת, באמת, באמת גדולים. ועם זאת, אני יותר דואג ל-OpenAI מאשר לגוגל. בהקשר של, אני באמת חושב, אני אגיד לך מה התיאוריה שלי במילה אחת, אני חושב שהסינים עושים AI דמפינג על האמריקאים, ואני חושב שמה שזה יגרום, עם OpenAI או אנתרופיק, ואני שומע כבר רינונים שהם לא, OpenAI לא יכולה יותר לעמוד ב$20 לכמות הטוקנים שהיא נותנת. יש איזה, אם הבנתי נכון, על כל $1 שאתה משלם להם, הם מוציאים $1.20, והכל מתבסס על זה שבסוף מספיק אנשים ישתמשו, ומספיק אנשים יצדיק להם את התשלום החודשי הזה, והדבר היחיד שאולי לא נלקח בחשבון זה מה קורה, וזה כבר קורה, אם הסינים מציפים אותך. הטוקנים של הסינים הרבה יותר זולים, הם עושים אותו, ועוד פעם צריך להבין, אנחנו כל הזמן קוראים כותרות על איך המודל הזה יותר טוב והשני יותר טוב, וזה נכון, כשאתה מפתח תרופה בביוטק, אבל רובנו בסך הכל רוצים שיכתוב לנו מסמך, שיסביר לנו מה היה, ובמקום הזה עדיין אין מודעות, אבל המודלים הסינים הם פנטסטיים, והם עולים הרבה הרבה פחות. מה ש-OpenAI נותנת היום $20, בקימיה אתה תקבל בחינם, no problem, וכמעט שלא יהיו בעיות. בטח אם אתה משתמש 2-3 מודלים, תמיד אחד מהם יהיה באוויר. אבל, בוא. לא, אנחנו לא נדבר על זה היום, אבל תקופה מאוד מעניינת, כן. זה, כשאני כותב בספר על חלוצים, כן? יש לך נביא, הגיעה נבואה של AI הולכת לכיוון AGI, סבבה. עכשיו יש מלא חלוצים. יש מלחמה, מי יהיה האלפא פיוניר פה? בדיוק כמו הדוט-קום בבל, אני מקווה שזה יהיה בלי קריסה של השוק הפעם, אבל היו כל כך הרבה רעיונות על מי ינצח במהפכת האינטרנט. כל כך שובעים משוגעים. בסוף יצאו ממנה גוגל, ויצאה ממנה אפל בגרסה שאנחנו מכירים של המחשבים הזה. כאילו, עכשיו אנחנו בלב מלחמת החלוצים. זאת הנקודה שאנחנו נמצאים. כן, אבל תחשוב שאתה סין, והוא יכול לשבת אחורה ולדפוק, להכניס סיכה לתוך הבלון הזה. נכון, אבל זה בדיוק העניין, גילי, בסוף האמריקאים, אתה מכיר את הסיפור הזה על, סיפרו לי, זה סיפור מפורסם, כולנו מספרים את זה בנאסא, שבנאסא השקיעו אלפי שעות אדם, בלייצר עט שיעבוד בחוסר כבידה בחלל. והרוסים שלחו את האסטרונאוטים מפרון. כן. כאילו, אז זה אותו, האמריקאים יודעים לעשות משהו אחד, הם יודעים לתת לשוק לעבוד, הרבה כסף הולך לאיבוד, כן. והסינים, אתה יודע, אני לא יודע מי ינצח. יכול להיות שהסינים ינצחו, כמו שהם עשו בסוללות, כמו שהם עשו בחומרים, כמו שהם עכשיו עושים במכוניות. יכול להיות, לגמרי. כן. יונתן, תגיד, אם הייתי אומר לך, שיש היום ילד בן 24, שמנהל $20 מיליארד, ועשה 1000% בשנתיים האחרונות, בטח היית מנחש שהוא ירש את הכסף.
אז זהו שלא, הוא בנה מערכת AI, ואני רוצה להכיר לכם בבקשה, תכירו את ליאופולד אשנברנר. וליאופולד בחור... אם היינו צריכים, זה הסיפור שהיית כותב, ככה היית, זה השם שהיית ממציא לו. זה שם. כן. כאילו, ליאופולד. כן, והבחור הזה הוא באמת... אולי גם צריך להוסיף השלישי או משהו. אנחנו נספר עליו קצת, הוא בחור מבריק, וסיפרנו קצת על הבעיה שלו בפתיח, אבל כשהוא בן 21 הוא מסיים לימודים באוניברסיטת קולומביה, והוא מקבל תפקיד ב-OpenAI, ובגלל שהוא כזה מבריק, הוא משובץ למחלקת הסופר אליינמנט, שאותם מנהלים לא פחות מאיליה סוסקבר ויאן לייקה, התותחים מהפאונדרים של OpenAI. ואני רוצה להסביר מה זה סופר אליינמנט, כי זו המחלקה, שימו לב, ב-OpenAI, שתפקידה לפתור את אחת השאלות הגדולות של עולם הבינה המלאכותית, והרבה מהרעש והבלגן והעזיבות והכסח זה סביב הדבר הזה. כי מה שהתפקיד של סופר אליינמנט זה להבין איך גורמים למכונה, שחכמה יותר מבני אדם, להמשיך לעשות את מה שבני אדם רוצים. וזאת לא שאלה פילוסופית, זאת שאלה הנדסית. אם למשל תהיה בעתיד מערכת AI שמסוגלת לתכנן תרופות שאנחנו אפילו לא מבינים, איך נגרום לה לא להחליט שמה שטוב לעולם זה צמצום האוכלוסייה, ולהכניס לתרופת הרזיה תופעת לוואי של עיקור הזרע הגברי? השאלה הזאת כל כך משמעותית, ש-OpenAI התחייבה בזמנו להקצות 20% מכוח המחשוב שלה כדי לפתור אותה. זאת המחלקה שליאופולד שלנו עובד בה. והוא היה שותף למחקר פורץ דרך בתחום הזה, והעיקרון של המחקר שהוא עסק בו היה weak to strong generalization. איך נתרגם את זה הכי טוב? הפקת יכולות חזקות באמצעות פיקוח חלש. כלומר, איך אנחנו נותנים למודל לרוץ עם כמה כוח מחשוב שהוא צריך, כדי לפתח אותה תרופת הרזיה לצורך העניין, כאשר המודל הזה מנוהל על ידי מודל קטן יותר, שלא צריך הרבה כוח מחשוב כדי לפקח עליו. אם תרצו, שוטר קטן עם עלה גדולה, שיכריח את המודל לעשות מה שאנחנו רוצים, ולא מה שההיגיון הפנימי של המודל אומר. אז בתחילת 2024, אשנברנר כותב מזכר להנהלת OpenAI, ומזהיר אותם שההבטחה של המודל חלשה מדי, ושהסינים יכולים לגנוב אותו. הוא גם מתייעץ עם כמה חברים מחוץ ל-OpenAI, OpenAI שומעת על זה ומפטרת אותו. מבחינתו הוא ניסה לפתור בעיה, מבחינתם זאת עבירת ביטחון שדה. חודשיים אחר כך, וואו, הילד הזה עובד מהר, ליאופולד מפרסם נייר עמדה בשם Situational Awareness, בתרגום חופשי מודעות למצב. זה מסמך שעוסק ביכולת להבין מה באמת קורה סביבך, ולקבל החלטות לפני כולם. ואם הייתם מפתחים יכולת להבין מה קורה סביבכם ולקבל החלטות לפני כולם, מאזינים יקרים, אני לא יודע מה אתם הייתם עושים, אבל אני הייתי טס למחשב ומתחיל להשקיע במניות. וזה בדיוק מה שאשנברנר עושה. בספטמבר 24 הוא מקים קרן שנקראת Situational Awareness. 11 חודשים אחר כך, הקרן כבר מנהלת $1.5 מיליארד, שזה ממש חמוד, כי עוד 10 חודשים עוברים, והוא כבר מנהל 20 מיליארד. אז רק יונתן, הוא מנהל יותר כסף מ-Friend of the Pod, ביל אקמן, שהקים את הקרן שלו לפני 22 שנה. ילד בן 24, בלי ניסיון פיננסי, מנהל $20 מיליארד. מאז הקמתה הקרן עושה תשואה של 1000% בשנתיים, מתחילת השנה 270%. יונתן, אתה מכיר מישהו שיכול לסדר לי לשים שם כמה לירות בקרן הזאת? זאת השאלה שהייתה לי, אנחנו יודעים מי משקיע, זה מי ה-LPs שם? זה כאילו... לא. פרייבט, כן, זה קרן פרטית. wealth management, או שזה מעניין. קרן פרטית. אני מניח שמי שיש לו access, הוא ליאופולד שמח לקחת את הכסף שלו. זה מעניין. אתה רוצה לדעת מה הוא מחזיק? דרך אגב. אז אפשר לדעת מה הוא מחזיק, מעניין. כן. כי למה? קודם כל, אפשר לדעת מה הוא מחזיק, זו לא קרן ציבורית, אבל קרן מעל X משקיעים מחויבת להודיע לבורסה, פעם ב-45 יום, מה הם מחזיקים. הוא לונג, בלום אנרג'י, יצרנית תאי דלק, פתרונות אספקת חשמל, סנדיסק, גאון, קורוויב, גאון, רגע, זה פאבליק אקוויטיז כל אלו. כן, הוא מחזיק פאבליק אקוויטיז.
חשבתי שכל הרעיון זה שהוא נכנס כאילו שיש לו access לדיל פלואו. לא, אבל אתה צריך להבין גם, יונתן, שאתה מנהל $20 מיליארד, אתה כבר לא יכול להשקיע אותם בפרייבט, זה סכומים אדירים. ומה שיותר מעניין, יונתן, זה מהו שורט. כי הוא שורט NVIDIA, ברודקום, אורקל, TSMC, AMD ו-ASML. יפה. יש לי הרגשה, כן, הוא כאילו מזהה את הדור הבא של תשתיות המחשוב, אז יש לי הרגשה שהוא תומך בסינים. ולונג, השמות שאנחנו לא מכירים. הוא כנראה תומך באופן ווייטס, אופן סורס סיני, הוא כאילו טוען, הוא יכול להיות שהתזה שלו הולכת לכיוון הזה. תשמע, א' צריך לקרוא, צריך לקרוא ולהבין, אני לא רוצה סתם לומר דברים שאני לא קראתי ולא מעמיק, אני אגיד רגע מילה על situational awareness, זה מונח מוכר בעולם אסטרטגיה, מודעות מצבית, לא רק מודעות למצב, כאילו האמירה היא, אם אתה שולט שמוכרים מערכות שליטה ובקרה נגיד, בעולם הנשק, אז חלק מה שהם מבטיחים לך זה situational awareness. נכון. אני חושב שהכסף, וזה קצת חוזר למה שאמרת על קלשי ועולם האימורים, אני חושב שהכסף היום אומר לעצמו, אוקיי, יש כאן עכשיו תחרות בין חלוצים, אנחנו לא יודעים מי הולך לנצח בסיפור הזה, קשה לנו להבין מי ינצח בסיפור הזה, ולכן מי שיש לו טיעון טוב לזה שיש לו אלפא, שהוא מבין טיפה יותר מאחרים, כן? בדיוק. כדי לדעת איך לנהל את הדבר הזה אחרת, ותוך כדי התהוות, יכול לקבל אקסס לכזה סוג של קפיטל, לא הייתי מניח שזה יגיע ל-20 מיליארד, אבל זה מרשים. שאל את עצמך, עוד פעם, תחשוב על הגולד ראש, או על תקופות קודמות שהיינו במצבים כאלה, לא היה כזה, כאילו, עולם הפינטק לא היה כזה מפותח. כן, תחשוב על נגיד 99, אם מישהו רוצה להקים קרן, שתעשה שורט על סיסקו, ותעשה, כאילו, איך הוא היה מגיע מ-0 ל-20 מיליארד, בפחות משנה, זה היה בלתי אפשרי לדעתי. אז השאלה אם אנחנו מסתכלים פה על שוק משוכלל ויעיל, עוד פעם, פה קלשי ופולי מרקט וזה, או שאנחנו נסתכל על זה עוד שנתיים אחורה, ונגיד, וואו, איזה, לא היה שום גארדריילס על המערכת הזאת, ושרפו פה כסף של פנסיות של אנשים, לכן זה מאוד מעניין אותי לדעת מי ה-LPs בקרן הזאת. כי אם זה high net worth individuals כאלה, שמחפשים חשיפה דרך ה-family office שלהם, בסדר. אבל אני מאוד לא הייתי רוצה לראות, אתה יודע, שסוג כזה של ניסיון, הוא בסוף כסף שמסוכן עבור אנשים, אם כי גם אם קרן פנסיה עושה את זה, יש לה, אני מניח, הגבלות של כמה יכולה להשקיע בקרנות אלטרנטיביות מהסוג הזה. אני ממש אשמח, אני הולך לקרוא את מה שאמרת, את ההחזקות שלו, זה מאוד מעניין. פטריק קוליסון, co-founder של סטרייפ, ג'ון קוליסון, co-founder של סטרייפ, טוב, הם צריכים כסף. נט פרידמן, ה-CTO של גיט-האב. אז זה accredited investors, זה אנשים שיודעים מה הם עושים. דניאל גרוס, קצת ג'יין סטריט, אז לא, זה עוד לא מוסדיים. אבל יונתן, אני רוצה לקחת את הראש שלך לכיוון אחר. מדהים. כי מה שאני רוצה לדבר זה לא על לאופולד, אלא על מה שהוא מייצג. כי שימו לב, הפחד הכי גדול של שוק ההון הוא ארביטראז' שלא נסגר. להבין מה זה ארביטראז' שלא נסגר, בוא נסביר רגע מה זה ארביטראז'. ארביטראז' זה יצירת רווח כמעט ללא סיכון, כתוצאה מפערי מחיר. ניקח למשל את חברת טבע. היא נסחרת גם בתל אביב וגם בניו יורק. יום ראשון בבוקר, החברה מודיעה שניסוי בתרופה הצליח, בתל אביב המניה מזנקת ב8%, בניו יורק אין מסחר, ולכן לכאורה יש פער במחיר. אלפי סוחרים מיד מכניסים פקודת קנייה ליום שני בבוקר, ומה שקורה זה שעוד לפני שנפתחת הבורסה בניו יורק, מנגנון פתיחת המסחר כבר רואה שיש הרבה יותר קונים ממוכרים, ומחיר הפתיחה כמעט עולה עד לרמה שבה זה נסגר בתל אביב, לבד. זאת אומרת, עצם הניסיון של הסוחרים לנצל את הארביטראז' הוא זה שמוחק אותו. תשמע, שוק ההון זה דבר מדהים. זה העיקרון בעצם של שוק ההון. הארביטראז' הזה הוא בעצם אחד מאבני היסוד של השוק החופשי. ההזדמנות לרווח ללא סיכון כמעט, ההזדמנויות האלה כמעט לא שורדות, כי כל מי שרואה אותם פועל מיד, ועצם הפעולה שלו מבטלת את ההזדמנות. זה דרך אגב אחד, כן יונתן? לא, אבל זה בגדול, זה בדיוק העניין שכל החבר'ה האלה, הכסף החכם, קוליסונים למיניהם יודעים, שאם אתה לא נכנס לפוזיציות האלה עכשיו,
עוד שנה, כאילו, אתה אומר עוד שנייה או עוד יום, זה כבר לא יהיה. כאילו, לבן אדם הזה יש הזדמנות לעשות פי 10, פי 12 לכסף, לאחרים יהיה פי 1 או פי 2, ואז ככה הסיכון מגלה את עצמו בדרך שהיא בעיניי מעניינת, אבל חיובית. זו שאלה מעניינת, אבל קודם כל אני גם רוצה לתת איזו דוגמה, למשל, על ארביטראז'. אז ארביטראז' אחד נסגר בגלל שאנשים ראו, ויש ארביטראז'ים שנסגרים בגלל היקפי המסחר שהם מוגבלים. יש חברה למשל שעשתה מחקר, הם נקראים קוונטים, הם החבר'ה שעושים, מריצים רגרסיות כל הזמן, ומה הם גילו? הם גילו שבימים שמניות S&P 500 יורדות ביום אחד יותר אם אני לא טועה 6%, בשלושה ימים שאחר כך יש תיקון למעלה, ב-60% מהמקרים. זאת אומרת, למה? זה נקרא אוברשוטינג, מה שקורה. אנליסטים מרגלים חדשות לא כל כך טובות, האנליסטים יודעים מה הם עושים, אומרים המניה הייתה ב-100, אני מתקן את היעד ל-97, אני מוכר, ירד 3%. מה קורה? אחרי זה אנחנו, יונתן, הכבשים, אלה שאין לנו מחלקות מחקר ולא יודעים, אומרים, אוי ואבוי, זה ירד 5%. פשוט הם הבינו שיש אחוז קטן שרואה שההחזקה יורדת ביותר מ-6%, אז הוא גם מוכר. אז מה הם עשו, יונתן? הם פשוט עשו מערכת אוטומטית. כל מניה שיורדת 6% ביום אחד, תקנה אותה, ותמכור אותה אחרי 3 ימים. מעניין, זה החוק, מצאו חוק. כן, 3 ימי מסחר. ואם, כמובן, חברים, אתה צודק ב-60% מהמקרים, אתה עושה הרבה כסף. אממה, גם הארביטראז' הזה בסוף נסגר. אבל אני רוצה להיכנס איתך למקום פילוסופי. פה אני רוצה לשאול את דעתך. כי אשנברנר בעצם טוען, או אולי מוכיח, שיש לו ארביטראז' של ידע. לא ארביטראז' של הבורסה סגורה ביום ראשון, אבל טבע דיווחה בישראל. וארביטראז' של ידע זה כמעט כמו סחר במידע פנים, כי הוא רואה לעתיד, ועושה פעולות, או יותר נכון, ה-AI, הוא טוען שה-AI רואה לעתיד, ועושה פעולות, והתנאי הראשון של שוק ההון, הוא שמידע חייב להיות זמין לכולם. אתם יודעים שאסור לעובד בחברה ציבורית להגיד שהחברה עומדת להימחר, אפשר ללכת לכלא על זה. ומה באמת עם לאופולד, תרשה לי לקרוא לו לאור העובדה שהוא מנהל 20 מיליארד. הוא עדיין לא friend of the pod אבל. He's the friend of the pod. כן, אוקיי. לאו, you're a friend, we love you so much. חשבתי שקודם הוא צריך להוכיח משהו, חוץ מלגייס 20 מיליארד דולר. מה זה? בר נמוך, אני מוחה. לאו, אנחנו לא צריכים אותו. אבל לא, מה שאני רוצה להגיד, מה אם הוא באמת, יונתן, תזרום איתי, מה אם הוא באמת יודע קצת לפני כולם? סליחה, מה אם ל-AI יש יכולות לדעת קצת לפני כולם? אז תיאורטית, הקרן שלו יכולה גם לנהל 500 מיליארד. זה תרגיל מחשבתי מעניין, כי... זה מתחבר למה שאמרת. שלא לכולנו יש את האנשי מחקר האלה, שיש לאנליסטים. נכון. אולי יש לנו. ואני רוצה גם שאנשים יבינו, אפרופו ארביטראז', וורן באפט אמר, שהרבה יותר קל להשיג תשואות גבוהות עם $1,000,000 מאשר עם מאות מיליארדים. אבל אשנברנר נראה שמשיג גם עם הרבה מיליארדים. והשאלה שלי אליך, אם הוא באמת יודע לחזות את העתיד יותר טוב מהשוק, ונניח שהקרן שלו מגיעה ל$1,000,000,000,000, אז כל פעם שהוא מחליט לקנות חברות חשמל או למכור בנקים, השוק מתחיל לזוז בעקבותיו, ונוצר מצב מוזר, כי כולם קונים כי הוא קנה. ואם יש עוד 10 קרנות כמו שלו, מה קורה לנו, יונתן, אם 10 קרנות AI מנהלות $2,000,000,000,000, ואנחנו כבר לא יודעים, הרי מה זה שוק ההון? שוק ההון זה 100 מיליון אנשים שמתווכחים, וזה התוצאה. ואם פתאום באים 10 AI'ים, בוטים, ברדים, ואומרים, אתה יודע מה? אני יודע קצת יותר טוב ממך, אתה חושב שאתה חכם, אתה בודק במכס כמה משלוחים של אייפון הגיעו לדרום קוריאה, ויודע להעריך מה היו הדוחות הכספיים, אז אני כל כך חכם, שאני יודע כמה ניקל קרו במחצבים באפריקה, ואני יודע מה הבזבוז על ניקל, וכמה עלה על האונייה, ואני יודע הרבה לפני שאתה יודע מה קרה במכס. בסדר, אבל זה דבר שקורה כבר הרבה שנים, לא? כאילו... אבל השאלה, יונתן, אנחנו חיים בעולם ש-AI, תקשיב, AI,
כל המספרים שהכרנו, הם פשוט, אנחנו מדברים אותם, אנחנו מדבררים אותם, אנחנו לא קולטים אותם. לקח לביל אקמן 22 שנה של השקעות והצלחות וכישלונות, והילד הזה עושה את זה בשנתיים. לא, אבל אני רגע פה דווקא רוצה להיות יותר קונסרבטיבי. בבקשה, תרגיע אותי. אנחנו הרי לפני בערך 10 שנים, נגיד 8 שנים, נכנס העולם של high frequency trading, כן? והיו לך כל מיני חברות, קרנות, שגייסו כסף כי הם הצליחו להשיג סיב אופטי, להזכיר את הבניין הכי קרוב ל-SEC, לנייס בניו יורק, ואז היה להם על פיץ' שנייה יתרון בטרייד, וכאילו, בסדר? אז כל הזמן המשחק הזה מנוהל, אני חושב שהיום כמעט 60% מהמסחר הוא כבר אלגוריתמי. הוא לא אלגוריתמי, AI מקבל החלטות, אבל מישהו פיתח אלגוריתם ונותן לו הוראות, והוא כבר מנהל את ה... אז זה כל הזמן קורה, ובעניין של גודל קרנות, תקשיב, אני חושב שהשבוע היה דיסקלוז'ר של בלק רוק, שהם מנהלים, אני שלחתי את זה לג'וני, יותר מ-15 טריליון דולר. אתה מאמין שהם גדלו ב-20% בשנה, חברה של 15 טריליון, איך זה קורה? והכלכלה העולמית היא 100 טריליון, סדר גודל, כאילו חברת השקעות אחת מחזיקה 15% שווה ערך, כאילו ל-15% מהתל"ג של העולם. אז השחקנים גדולים שיכולים לזה את השוק, יש, אנחנו מכירים את זה, זה לא תופעה חדשה. אדג' מטכנולוגיה, שהוא ברמת האלפיות שנייה, שמייצר לך אדג', אנחנו מכירים, זה לא חדש. אני חושב ופה ההוכחה על לאופולדו, על כל השחקנים האחרים, שה-AI יותר מרנסנס, יותר מפיינל, פה בישראל, שחקנים שזה המקצוע שלהם, מסחר אלגוריתמים ברמה מאוד מאוד גבוהה, מסוגל לעבד מידע מהר יותר, בצורה יותר אפקטיבית, ולקבל כאילו יתרון על השוק, מתוך זה שהוא במרכאות חושב לבד על אסטרטגיית ההשקעה, או לא במרכאות. זה יהיה מעניין אם זה יקרה, כי אם אתה תשלב יכולת של מסחר אלגוריתמי שחושב לבד, עם היי פריקוונסי ומחשוב גבוה, ועם הרבה כסף, קרן בגודל, אז יכול להיות שכל הרעיון של שוק ההון, כמכשיר לפרייס דיסקאברי, הוא יפקע, כבר לא יהיה רלוונטי. אתה יודע שכל מי שאומר שהוא עובד בפיינל, מפוטר מפיינל? לא, לא ידעתי. גדול. יש להם שם משהו שעובד כבר כל כך הרבה שנים, והבנתי שיש שם גידור לא נורמלי, פגשתי את אחד המייסדים. היזמים בנו את זה כדי שאף אחד מהעובדים לא יודע בדיוק איך זה עובד. שמע, אני פגשתי את אחד מהיזמים, את ניר קלקשטיין, בהקשרי, הוא בנה אלגוריתמיקה בעולם הרפואה. מימנו, אני חושב שזה התרומה למכבי, לכזה דאטה סנטר גדול, ותשמע, הוא איש ענב, מדהים, גאון, מנץ', המשפחה תומכת בניווט, תחרויות של ניווט בשטח, והם גם, יש כאלה ממש קבוצות שעושות את זה כל סוף שבוע. זה ספורט, כן. ביער בן שמן הם רצים שם. כן, כן, אנשים מדהימים. אני לא מכיר את החברה, לא, אף פעם לא דרכתי שם, אבל כשאני רואה מה האנשים האלה עושים, אתה יודע, למדינה, לחברה, למדע, הלוואי וכולם, כל מי שהיה מפצח איזשהו משהו בעולם הכלכלי, היה כל כך מסור לטוב הכללי. באמת, אנשים מדהימים. מדהים. מקסימים. מהחוויה שלי עם ניר. טוב, אז נחיה ונראה. אז אתה אומר בינתיים לא להשקיע ברובי M16 מחסניות, ג'ריקנים של מים וקופסאות שימורים במרתף. לא, אבל אתה יודע, זה נראה לי שכל דור עובר את החשש הזה של כל הזה, ואפילו לא דור, אני אומר לך לפני 10 שנים, היית קורא על high frequency trading, היית אומר, זהו, נגמר הסיפור. זה נכון. מי צריך מחלקות מחקר, מי שיש לו את הדאטה סנטר הכי קרוב לזה, הוא מנצח. נכון, נכון. אוקיי, אבל כן, תראה, בסוף, מחבר את זה גם למה שדיברנו שבוע שעבר על ה-DSA, בסוף יבוא רגע כנראה ב5 שנים הקרובות, שבגלל ה-AI והדיגיטציה וזה, אנחנו נוכל להסתכל על המערכת הקפיטליסטית, ולהגיד, זה שיש פרייס דיסקאבר אפקטיבי, זה לא נכון. פשוט לא עובד כבר. עכשיו, האם חוזרים אחורה לרעיונות קומוניסטיים, או האם מייצרים משהו חדש? זאת תהיה השאלה הכי גדולה, ואנחנו מתקרבים לנקודה הזאת, בגלל זה אתה רואה את כל לא בגלל זה, אבל זו אחת הסיבות שאתה רואה גם הרבה מהשיח הקומוניסטי, סוציאליסטי רדיקלי חוזר, כי הוא אומר לך, איך זה יכול להיות? מה, בגלל שהוא יש לו AI, וזה, זה כבר לא פרייס דיסקאברי. הבורסה היא לא פרייס דיסקאברי, היא מניפיולייטד, כאילו זה הנרטיב, כן, לא שאני מאמין בזה. יונתן, אתה רוצה לספר לנו מה עשה לך טוב השבוע? קל. אבל רגע, אם כן, אם זה קל, יופי, אז אנחנו גם נגיד שהפינה, מה עשה לי טוב השבוע, מוגשת בחסות החברים שלנו מאקוסאפ.
תשמעו, אחד מתוספי התזונה החשובים הוא אבץ, הוא תורם לתפקוד התקין של מערכת החיסון, מסייע בשמירה על בריאות העור, השיער והציפורניים. הוא תורם לפוריות תקינה ולשמירה על רמות טסטוסטרון תקינות בדם, וגם משתתף בתהליך ריפוי פצעים. וכמו שלמדנו לצפות מאקוסאפ, גם האבץ שלהם מגיע בטכנולוגיה ליפוזומלית שנועדה לשפר את ספיגת התוסף בגוף. אבץ הוא תוסף תזונה נפוץ, אבל אם אתם סובלים ממחלת כליות, ממצב רפואי כרוני, או אתן בהיריון או מניקות, מומלץ להתייעץ עם הרופא המטפל לפני השימוש. תודה לאקוסאפ, תודה לכם. יונתן, מה עשה לך טוב? יש לי שני דברים קצרים. אחד, כשאני רואה את מה שקורה במוסקבה, וגם את התקיפות האיראניות במרחב של המפרץ, אני כל פעם נזכר באנשים המדהימים שבנו את ארכיטקטורת ההגנה האווירית הישראלית. תשמע, אתה רואה תמונות, איך זה נראה כשאין כיפת ברזל, איך זה נראה כשאין חץ, כן? איך זה נראה כשאין ממדים ואין מערכות התראה. הנה, זה מולנו, אפשר לראות איך זה נראה. והשבוע דני גולד, ראש מפת, ממציא כיפת ברזל, אחד האנשים המדהימים בישראל שכולנו חייבים לו. הגיע לתת הרצאה ב-commencement speech פה באוניברסיטת תל אביב. ולאנשים בקהל מאוד צרם, שהביאו אדם שהמציא מערכת נשק לדבר ב-commencement speech באוניברסיטת תל אביב, ולא נתנו לו לסיים, תקשיב טוב, לא נתנו לדני גולד, דני גולד, לסיים, לנאום בצורה ראויה, בטקס דוקטורט אני חושב, באוניברסיטת תל אביב. בסדר? אנשים פה לא מבינים, ואני אומר את זה בפינת הטוב, כן? כי יש לי הכרה טוב כל בוקר שאני קם לדני, למפת, לכל האנשים שעסוקים בדברים האלה, לתעשיות הביטחוניות, שאנחנו חיים פה ויראו פה 2,000 טילים, בסדר? והיו נפגעים וגם היו הרוגים, וכל הרוג הוא עולם ומלואו, אבל בגדול, שאתה רואה מה קורה ברוסיה, ואתה רואה מה קורה בבחריין ובכווית, זה דבר פשוט מדהים, וצריך שתהיה לנו הכרה טוב אדירה אליו. זה רגע דבר אחד. והדבר השני, אני חוזר עוד פעם, אני בגלל כל מיני משימות שלקחתי על עצמי, לא יכול לטוס בחודשים האחרונים, כמו שהייתי טס לפני כן, וליאם, לאחד הבנים שלי, יש תחרות באירופה, ופעם ראשונה שאני ככה שולח אותו להתחרות, הוא בן 12 עם מאמנת, אז אני אחד, שמח ומאושר, שזכינו גם כמשפחה להכיר את ציפי אובזילר, הייתה שחקנית תחרותית בטופ 100 הישראלית, שאתה רואה מה זה שחקן שהיה בקצה המקצועי שלו, ואיך הוא מאמן, ילדים, דבר מדהים, אז אלירן, על כל הצוות שתומך שם את המערכת של אלטניס, זה פשוט כיף לראות את הדבר הזה, ועכשיו הוא עלה למטוס לפני שעה, אני מקווה שזה יהיה טוב, 10 ימים, 2 תחרויות, אבל בכלל הוא היום בן 12, היום המולדת שלו, לראות אותו ככה גדל לתוך הדבר הזה, ומעמיק בו, ואחראי, ועושה לעצמו רשימה, מה צריך להיכנס לתיק, ומסדר לעצמו את התיק, כמה סטים, כמה זה, כמה גידים, כמה גריפים, האמת, וזה נשמע הכי אמריקאי, אתה יודע, participation medal, ממש לא משנה מה יקרה בתחרויות. כל התהליך הזה של ההכנה, של הזה, ללטוס לבד, לקחת את הדרכון, לפגוש את המאמנת בשדה, כאילו, מקווה שזה יסתיים בטוב, אבל אתה יודע, נברך על ההתחלה. טוב, מה עשה לי טוב שלי הוא כל כך חנוני, שאני חושב פעמיים, אבל אני אלך עם זה. לפני כמה חודשים, אם אתה זוכר, עלינו אייטם על הפרטיות שלנו אונליין, אני לא זוכר מה הצית את הדיון הזה, אבל בזמנו סיפרתי שהעברתי את הסיסמאות, את הצילומי תעודת זהות, דרכון, פרטי אשראי, העברתי אותם לנורדפאס, סוג של כספת כזאת, מוצר נחמד מאוד. ובשבועות האחרונים לקחתי את זה צעד קדימה, וכמעט סיימתי לרוקן גם את הגוגל דרייב, והעברתי את המסמכים שלי והחוזים שלי למה שנקרא ענן מאובטח. אני בחרתי בנורד לוקר, זה גם מהחבר'ה של נורד פאס, כל אחד יכול לבחור את מה שהוא רוצה, ואני אחזור על משפט שכדאי לכולנו לשנן. אם אתם לא משלמים על המוצר, אז אתם המוצר. ולגוגל אנחנו לא משלמים. גוגל סורק לכם את הדרייב, הוא לומד שאתם סטודנטים לכלכלה, הוא לומד שיש מינוס קטן בעו"ש, ועד היום הוא היה משתמש בזה כדי להראות לכם באנר שמציע לכם הלוואה לכיסוי המינוס. הפחד שלי
הוא שבעידן של AI, זה בעצם עידן של התפוצצות של כוח מחשוב, אתה אמרת, הם כבר במינוס של כסף מרוב שהם בונים כוח מחשוב, הפחד שלי שזה יגיע למניפולציות במקומות הכי אישיים ורגישים, אתה יודע, איזה שירות, יפרסמו לי איזה שירות פסיכולוגי שמתמחה בהתמודדות עם אהבה נכזבת, כי סרקו או קלטו איזה מכתב אהבה ששמרתי בדרייב. תראה, אני אומר, חכם לא נכנס למקומות שפיקח יוצא מהם, אולי זה פשוט שיש לי איזשהו digital overload, שאני מרגיש שכל הדברים האלה מעמיסים עליי. בתחילת השבוע, יונתן, היו לי 980 אימיילים באינבוקס, ונכון לכרגע יש לי 90. אז אני משאיר במייל רק דברים שדורשים טיפול, זה עוזר לפקס אותי, אני פשוט בא מתוך מודעות כזאת, שאני רוצה כמה שפחות עומס דיגיטלי, אני רוצה להיות רגוע שהדברים שלי לא נסרקים, מה אני אגיד לך? זה אולי מאוד חנוני, אבל אולי מדבר גם לאנשים ששומעים אותנו, כי אני חושב שיש משהו שבסוף אני לפחות, בגלל שאני גם קצת OCD כזה, אני מרגיש שאני נאבד בתוך כל המקומות שבהם האינפורמציה שלי מאוחסנת. וכמובן שאני גם, אחרי מה שאמרת, רוצה לנצל את ההזדמנות, ולהודות לכל הסטודנטים הנפלאים של אוניברסיטת תל אביב, שמפריעים לדני גולד לדבר. תודה רבה, כי בזה שיש לנו אתכם, אנחנו מבינים כמה טוב להיות אנחנו. גדול גילי. טוב, זה אחלה סיומת, הבאת אחלה סיומת ל... יונתן יקירי, היה כיף כרגיל, אני מצפה לשמוע ממך בשבוע הבא, אנחנו נהיה בקשר, אנחנו מקווים שהפודקאסט הזה יעלה בזמן, בגלל שהעורכת שלנו, אפרת, נסעה לה לכפר דייגים אי שם, והיא בסדנת כתיבה וקול, וכל הכבוד לכפרה עליה, אני חושב שהיא הולכת לערוך את הפודקאסט עם לפטופ שמחובר לטלפון, שמחובר להוטספוט, שקשור לאיזה רשת דייגים של איזה יווני, אז אם אתם שומעים את הפודקאסט בזמן, כנראה שהכל יסתדר. אז תודה לכם, תודה רבה, אוהבים אתכם, שבת שלום. יונתן, נפגשים שבוע הבא. נפגש שבוע הבא. על עצמך. יאללה. ביי ביי.